יש מישהו בבית? לא הבנתי אם יש מישהו בבית. ערב זך, מבורך, משובח, מוצלח. אנחנו משתדלים לעשות את השיעורים מוקדמים שיגיעו לכל בית, ושבתקופה המטורללת הזאת יהיה איזשהו מזור ומענה לחלק לפחות מהאנשים שרוצים לדעת מה נעשה עם עצמם או איתם או עם מה שהולך לקרות פה. ואומרים שחכם רואה את הנולד. ההגדרה של חכם רואה את הנולד. אז מה נולד כאן? אתה רואה את הנולד, אתה רואה את מה שקורה כל רגע ורגע סביבנו. ופה מתוך כל התשקורת והחדשות והסחת הדעת המטורללת, אז כדאי מאוד שנשים לב ונדע שאנחנו נמצאים בעצם מאז של שמחת תורה. אנחנו נמצאים במלחמה. אבל מה השונה המלחמה הזאת מכל המלחמות? שהיא לא מתוקשרת. היא מתוקשרת הפוך. היא כתובה ומראה כל מיני דברים שקורים ושאנחנו חווים. אבל לא נותנת את המציאות האמיתית להיראות. עכשיו, כשאנחנו רוצים להבין את המציאות שאנחנו, שסובבת אותנו, אז בוא ניגע רגע בכמה נקודות שהיו צריכות לטלטל לפחות עם שלם או להחריד אותו, וזה לא קורה כי אנשים פשוט מוסחי דעת מקצה לקצה. והרעיון שעומד פה, שאני מדבר כרגע על עובדות, שיש כאן קיבוצים, מושבים ריקים מתושביהם. יש כאן, כשאתה אומר קיבוץ או מושב או יישוב, אתה מתכוון לא רק לבני האדם, אלא לשדות מרעה, לאלפי ראשי בקר. אין בקר שנקרא בהמה דקה, ואין בקר שנקרא בהמה גסה. ואתה מבין שמפעלי חיים עומדים כבר כמה חודשים עזובים, ריקים, תחת כביכול שלטון צבאי. עכשיו, כשאתה רואה את המראות האלה, או שאתה לא רואה, או שאתה לא רוצה לראות, כי החכם עיניו בראשו, מבין שלא רק שיש פה מלחמה, אלא שבמלחמה אנחנו מפסידים, ולא רק מפסידים, בעצם המלחמה שקורית כאן בפועל, היא מלחמה שבה הממשל שתמיד הוא היה נגדנו, לא צריך פתאום להיבעל. שפתאום, איך יכול להיות שהביוב והכנסת והרמטכ"ל נגדך? תכף אני אסביר. עכשיו, אז הם תמיד היו נגדך, אין פה חידוש. עכשיו, אז רגע, אני נוגע עכשיו על 200 אלף איש שהוצאו מבתיהם. לא יכול להיות שזה לא היה מתוכנן מראש, מהצפון והדרום. וכשאני מדבר פה על 200 אלף איש, זה עולם שלם שהם איבדו את פרנסתם, את עסקיהם, צופפו אותם בחדרים, משפחות שלמים בחדר או שניים, שזה ברמה של מה שהם פיתחו פה, זה רמה של סגר, רמה של בידוד, אותה רמה שהם עושים אותה מזה שנים רבות. אבל המקרה החשוב ביותר כאן
זה שהאנשים שסביבנו, וזה המקרה החשוב ביותר, לא רוצים להתעורר. לא רוצים להבין, או שהם רואים את האמת, שומעים את האמת, חיים את האמת, אבל מאמינים לשקר. זאת אומרת, הקיבעון הנפשי, הפסיכיאטרי, הוא בעצם הצעקה הגדולה. פה מתחילה הצעקה הגדולה. והצעקה הגדולה חייבת לבוא לפחות מאלה שרואים את המציאות או את הדברים הקורים נוכחה. זה הכל מולך, הכל מולך. זאת אומרת, אז כשאתה נמצא עם אנשים שנמצאים בחושך, אז אתה לא בא לך להיות איתם. אני אספר לכם משהו אישי. אני ביום שישי הייתי באיזשהו בית כנסת מאותר כזה, שהיו בו כמה עשרות מתפללים. ועולה הגבאי, מה שנקרא, הרב של המקום, והוא עולה ומדבר על החטופים. עכשיו, אני כבר, עכשיו הוא אומר, זה מסכנים, החטופים וזה, אז אני כבר לא יכולתי לשמוע, ופה בסביבה שאני גר בה או נמצא בה, זה כולם אנשים שטופי מוח ודעה, כולם עם טלוויזיות, עם אמירים, זאת אומרת שאמירו להם את השכל, אבל זה רוב המדינה. ערב טוב לענת וערב טוב לכל מי שנכנס. ואז אני שומע אותו מדבר על החטופים, ברור שהחטופים מסכנים, אבל מה גרמו או מה נגרם מאותם חטופים? הם לא הפואנטה, הם השחת הדעת. לצערי הגדול ולכאבי הגדול, על כל נשמה ועל כל ילד ועל כל איש ואישה מאמנו שנמצאים שם. אבל אתה לא יכול לברוח מהמציאות עצמה. אתה לא יכול לברוח ממה שקורה פה בארץ, שאתה כל היום מתעסק בחטופים. למה אתה לא קם? למה את לא קמה להתעסק בזה שעשרה אחוז מהצבא הסדיר שלך הושמד? התשקורת לא מדברת על זה. אני מדבר פה על עשרות אלפי פצועים ברמה של בלי ידיים, בלי רגליים, שלא יתפקדו יותר לעולם. אני מדבר על לפחות מעל 1,000 הרוגים שהם חיילים, כי ההרוגים האלה אתה אולי לא שומע עליהם, אבל בסטטיסטיקה היומית זה בין 2 ל-10 ביום באופן קבוע שנהרגים פה. אילנה נקווה בת מרים, שם יברך אתכם, ושזה לא ידעתי שזה, לא אמרת לי, אז אני אומר שיהיה שיעור בעזרת השם לעילוי נשמתה של אילנה נקווה בת מרים, בעזרת השם, משמיים תנוחמו ותהיה לכם נחמה, ועוד מעט בעזרת השם תזכו לתחיית המתים ונראה אותה צוחקת וכמה כאילו לא היה, וכך לכל השאר. אני גם אקדיש את השיעור לעילוי לרפואתו של רבי עמוס גואטה מנתניה, שהוא לוקח על עצמו הרבה בשביל עם ישראל, איש צדיק, וכדאי להתפלל גם עבורו, שתהיה לו רפואה שלמה ושיחזיק את המעבר הזה שאנחנו נמצאים בו כרגע. עכשיו, נקול, אנחנו נדבר ענת. בקיצור, העניין הזה של כל מה שקורה סביבנו, ברמות של עם שהולך ומתבזה, כל המסע ומתן, כל מה שקורה, זה הכל הסחת דעת ושקר. מי שקורא ויודע לראות בין התמונות ובין השורות, ומי שכבר הבין מה קורה פה, אז אני פה רוצה לנגוע בתמונה הכללית. אני, למי שרוצה, אמנם כתבתי היום במשך
לפחות שעה, שעה וחצי, כתבתי מאמר ארוך, כמו עיתונאי, מה שנקרא. במאמר הארוך הזה, הוא נמצא, הנה הרב עמוס בן כמוס פורטונה, תודה לישראל היקר, הרב עמוס בן כמוס פורטונה, תגידו אמן לרפואתו השלמה, שיצא מבית המחלות, ואסור שהוא יהיה מוחזק בידם, ושהשם יצליח דרכנו ודרכו. בקיצור, כתבתי מאמר, אני מציע לכולם לראות אותו, הוא נמצא בתוך הקיר, מה שנקרא, בתוך הדף הבית, ובו אני מפרט בקצרה, זה אמנם ארוך כפוסט, לא אוהב את המילה הזאת פוסט, כי זה תמיד אומר תופס, בתוך שאר חולי עמו ישראל, אמן, אמן. והדברים האלה שאנחנו נוגעים בהם בקצוות, כדאי שיגיעו למרכז. אז אני אומר, תראו, הפיסטוק לא רוצה ש... אבל אני ממליץ לכולם לקרוא את מה שכתבתי. השתדלתי לתמצת בכמה עשרות או יותר של שורות את כל מה שקורה פה במנידה הזאת. אני עכשיו אנסה להגיד את זה בתוך השיעור שיהיה יותר קל להבנה. יש שתי מציאויות. יש יותר, אבל יש שתיים שאנחנו חווים אותם וכדאי שנשים עליהם את הלב. תהיו קשובים. יש מקום שנקרא ארץ ישראל. זאת הארץ. אתם לא חווים אותה, אתם גם לא רואים אותה כל כך. לעתים רחוקות שיוצאים לאיזה טיול. וגם הטיולים מתוכננים עם מדריך תיירים שמטעמם, אז אתם לא באמת רואים לא את יופיה, לא את רוחבה ולא את אורכה של ארץ ישראל. כי כל האנשים עסוקים בלשרוד. יש שתי תוכניות שבעשור האחרון היו בכל התשקורת, בכל מקום שנגעת, אז אתה ראית בעצם את הבעיות הפנימיות והאישיות שלך כעבד של פרעה במצרים של המצרים של היום. אומר ישראל שעכשיו שעת רצון ותעשו שיתופים ותפיצו בקבוצות וואטסאפ שלכם ותשימו כי השיעור חשוב. אנחנו רק באנו להציל אנשים. אני מזכיר שמי שרוצה באמת לקבל כוחות ולשרוד את התקופה הזאת, יעלה להר ציון לדוד המלך ביום רביעי הקרוב, החל משעות אחר הצהריים. אנחנו את הסעודה מכוונים לכיוון 6, 7, 8, אבל תבואו לפני, תספגו מהכוחות של המקום הזה, כי ביום רביעי בערב, זה הערב השני של א' באייר. זה חודש וזמן של רפואה. אז לכן כל מי שיש לו מישהו במשפחה, לא עלינו שהוא לא חש בטוב, או שיש לו כל מיני מחלות, זה הזמן לבקש רפואה, ובטח ובטח, בהר ציון, אצל דוד המלך, כי זה בראש חודש, האורות כל כך חזקים, במיוחד במקום הכי קדוש בעולם. אז אם עלית או עלית, והבאת מנחה להשם, תהיה המנחה ההצלה שלך או שלך. אם אתה הולך וקונה בקבוק יין משובח ללא ביסולפית, ומביא איתך שתייה שהיא כבדה להשקות עם רב, אתה מעלה את זה בעגלה, או סוחב או סוחבת, ואתה מביא איתך מפות יפות, והאישה הופעה לחמים, ואת כל המאפים, אז היא יודע להתפאר, והיא עושה את הכי טוב, מחומרה את זה, ומביאה את זה להר ציון. אז זאת אומרת,
שהיא מגישה או שהוא מגיש מנחה לבורא עולם. ובזמן מנחה נענים. מטולה אחרי צהריים, עולה אחרי צהריים, מביא איתך מכל טוב הארץ שידך משגת. ובנוסף, אתה מביא איתך את המעשרות ואת התרומות ואת הצדקות. זאת אומרת, ואתה מקדיש את זה ואומר, לכל מה שאת או אתה צריכים, מי שצריך לחתן ילדים, מי שצריך לבנות בית או להקים בית, מי שצריך זיווג או צריכה זיווג, זה הזמן, זה מי שצריך רפואה, מי שצריך את כל מה שחסר לו, זה הזמן להביא מכל הלב, לא לחשוב, לא להתקמצן, לא לחשוב עכשיו אני אחסוך, מעשר לא יעזור לך כלום. כמה הרווחת החודש? אתה לוקח 10%, אתה מחזיק את זה ואתה אומר, אני מפריש מעשרות ונותן לחיים עיקר לפעילות, להצלת עם ישראל. אתה ברגע שאתה אומר את זה, להצלחת החלבן, לתוכנית החלבן, שהוא בעצם הסתלק מהעולם הזה, כשהוא יוצא בשעה וביום, י"ב באב, שזה זמן הגאולה, זה הזמן האמיתי של הגאולה. כי בתשיעי באב צריך כבר לקרות משהו, וביומיים שלושה שאחר שהעודים השנים של בית המקדש שנשרף לפני 2500 שנה, אז זה ייקח שלושה ימים. היציאה בסערה השמיימה של אליהו הנביא הייתה בי"ב באב בשעות אחר הצהריים. רבי חיים כהן, החלבן הקדוש, שיצא מעולם בדיוק בזמן הזה, והוא בעצם מבחינתנו לא נפטר, כמו אליהו. הוא עלה גם הוא בסערה השמיים, כי הוא היה חלק מאליהו הנביא שפעל כאן בתור אדם. הוא האחרון שקיבל והחזיק את מפתח הגאולה. מהו אותו מפתח גאולה? זה דבר שעבר מצדיק לצדיק במשך כל תקומתה של המנידה הזאת, וגם לפני שהיא הוקמה. יש תמיד למד ואב צדיקים שהם פועלים במקביל, והוא האחרון שקיבל את מפתח הגאולה. עכשיו, בשביל להבין את זה, להבין שיש כאן בטבע דברים שמעל הטבע. ורבי חיים כהן החלבן הוא אחד מהאנשים שחיו, פעלו מעל הטבע. הוא יכל היה להיכנס לארמונו, החדר הסגלגל, אני מדבר בשיא הרצינות, של הבית של לבן, מה זה הבית הלבן? זה הביתו של לבן, הארמי, הרמאי, ואלה ששולטים היום במנידה הזאת. הוא יכול היה להיכנס לכל מקום שהוא רצה, כי הוא כהן. לכהן, כשיש לו את חליפת החושן, או לכהן שיש לו זרע אמיתי של כהן, יש יכולות, ומי שמקובל, יש לו יכולות לשוטט עם נשמתו בעולם, לא רק העולם הזה, גם בעולם המקביל, ולדעת מה קורה איתך ואיתך באופן אישי, כשהוא רק מסתכל לך לשנייה על המצח. שנייה אחת שהוא רואה לך את המצח, אומר לך מי אתה, מה אתה, מאיפה באת, מה העתיד שלך, מה ההווה שלך, מה העבר שלך. הוא רואה, וזה פשוט לא יאומן. טוב, לא צריך לכתוב, הוצאו לאורג, זה בסדר, זה, אני מעדיף עכשיו בלי תגובות, תנו לי לדבר ברצף, ואנחנו נדבר על כל מה שקורה. אז החלבן הקדוש בא לפה, אמרנו, בא לפה לבית, ודיבר איתי כדבר איש של רעהו,
לא מחזה, לא חלום, לא שום דבר דומה. אז זה נקרא דבר שמעל הטבע. בן אנוש שהיה נפגש עכשיו עם דמות שהוא יודע בוודאות שיצא מעולם, תחשבו, נגיד עכשיו ענת היקרה, אחותה מגיעה אליה הביתה שיצא מעולם, היא תחזור בקרוב. והיא נכנסת אליו ומדברת איתה. זאת אומרת, היא תהיה באלם מוחלט, רגע, את לא אמורה להיות שם, הרי רק אתמול היינו בבית קברות. זאת אומרת, התופעה הזאת, להימצא בה, להבין אותה, להיות בה, היא תופעה שמעל הטבע. ורק אנשים שהוכשרו לכך, מקדמת דנן, זאת אומרת, מימי הבריאה, כי יש הרבה דברים שמעל הטבע, שנכתבו ואמרו שהם נכתבו ביום השישי, אחרי הבריאה הכללית. וכך כתוב בפרקי אבות, שיש דברים מסוים כמו פי האתון, כמו השינדלדים, כמו הרבה דברים, אבל לא נכנס כרגע לזה, זה לא שם. אני רק רוצה להביא, שאם אתה או את רוצים להבין יותר את המציאות שאתה חי בה, אתה חייב לחשוב ולחיות מעל הטבע. מה זה הטבע? הטבע זה דבר מקובע, דבר שאני רגיל לו, ואני לא יכול להבין שאפשר לשנות אותו. כי למה? כי הרגילו אותי, הגבילו אותי, הגבילו אותי במחשבה, הגבילו אותי בעשייה, והגבילו אותי בתובנות ובהבנות של המציאות שסובבת את כולנו. ופה כדאי מאוד שנהיה מרוכזים על מה שאני הולך עכשיו להגיד, בדברים שהולכים גם להיות בעזרת השם. עכשיו, מי ששם לב, מדובר כבר תקופה ארוכה על רפיח. רפיח, רק בישראל הוסיפו ליוד. רפיח בחלקה שייכת לעולם של מצרים של היום. רפיח היא נקראת בפי כל הערבים וגם בשפתנו הקדושה, רפח. כך היא נקראת, רפח. הרפח הזה, אני אסביר מה זה בשיטת הקבלה ולמה זה חשוב מאוד שברגע שנדע שהכניסה לאותו רפח היא בעצם כניסה של עם ישראל לממד שונה ואחר ממה שהוא נמצא כרגע. ואני אנסה להסביר. בקצרה וכמה שאפשר להבין, תבינו. האדם הראשון, כשחטא בחטא עץ הדעת, הוא בעצם גרם לשינוי וערבוב של טוב בתוך רע. פעם, כשהשם ברא את העולם, היה ערב טוב ליוחאי היקר ולכל מי שעוד נכנס איתנו. כשהוא ברא את העולם, הטוב היה בצד, והרע היה בצד. זאת אומרת, ידעת מה זה רע, אבל אתה, איך אתה יודע שהיה רע גם וניסה לעבוד לפני? אתה מבין שהנחש היה ערום מכל חיית השדה, לפני שמתחיל החטא. זאת אומרת, שערום זה רוע. מרוע. האותיות ערום זה אותיות מרוע. זאת אומרת, הרוע היה גלום בו. הוא השתמש ברוע הזה, אז הנה כמו שיוחאי אומר, תעשו טובה לכולם, ותבדוק יוחאי מי עושה שיתופים. תגיד לי ותרשום את השמות שלהם פה, מי לא עושה שיתופים, ואז נבקש ממנו לצאת בכבוד שלא נוציא אותו. כי העניין הזה של האנשים שמבקשים מהם לשתף ולא משתפים, אין להם מקום להיות פה בשידור. פשוט נחסום אותם ובזה נגמר העניין. זאת אומרת, אז תבדוק מי שיתף עוד כמה דקות, ותרשום לנו כאן ברשימה שבו נראה את אותם אנשים שלא שיתפו ולא משתפים ולא שמים בקבוצת הוואטסאפ שלהם. ושנדע גם, זה כמו אותם אנשים שלא תורמים, שהם באים לפה אך ורק בשביל לקבל מידע באופן חד צדדי, לנצל ולקבל מידע בשביל להפיץ אותו לאנשים אחרים. שזה חלק מההתמודדות שלנו.
אבל פה זה לא כרגע העניין, אנחנו ממשיכים לדבר על מה שקורה בעולם הרוחני, ולהבין גם את העולם ה... שנייה. הדברים האלה הם צריכים להיות בתוך התובנות שלנו, להבין מה קורה פה עם ארצנו. אז אני חוזר רגע חזרה, ואחרי זה אני אגע ברפח ורפיח, ולמה זה קשור ואיך הדברים עומדים. עכשיו, אז בואו תבינו רגע את המצב, אבל בואו נעשה פה קדימון. אמרתי, מי שרוצה ויכול שייכנס לקיר, לדף הבית, ושם העליתי היום כמה, בין שאר הדברים שאני מעלה באופן יומיומי, שכולם חשובים להבין את המצב. כתבתי משהו יחסית ארוך, אבל לא כל כך ארוך. זאת אומרת, אתה יכול ללמוד ממנו בתמציתיות את המצב, את התקופה שאנחנו נמצאים בהם. עכשיו, אבל אני אשלים רגע משהו, אני רואה שהגיבו לי פה עם הרפח. תבינו רגע מה זה. אז אמרנו שהאדם הראשון בעצם שיבש תדרים וערבב דברים שלא קשורים אחד בשני בתוך סדר הבריאה, שהכל כמובן בהכוונת השם, הוא ככה ברא את העולם, אבל זה בעצם לימד אותנו את השכר ועונש, ולימד אותנו איך העולם הזה בעצם בנוי בצד הרוחני שבו. ואם אתה או את מבינים שאנחנו נמצאים בראש ובראשונה בהליך רוחני, וההליך הרוחני הוא תמציתו בעצם שעם ישראל יחבר בין הרוח לחומר, כי אותיות מרוח הן אותיות חומר. זאת אומרת, והתמצית של כל דבר בבריאה הוא חיבור של אותיות עבריות, ומלבד התמצית המספרית שתמונה בו, מה שנקרא גימטריה, שהוא קשור יותר יש פשט רמז דרש וסוד, הוא יותר קשור לרמז באמצעות המספור שבו. וכאן זה בעצם עובד בצורה כזאת. אותה שבירת כלים בשפה הקבלית שהתרחשה בעת האכילה מעץ הדעת טוב ורע, יצרה מצב בעולם שהטוב והרע מעורבבים. זאת אומרת, אתה צריך לברור ולברר בעצמך מה טוב לעשות ומה רע לעשות, וממה להתרחק, ממה לברוח וממה ובמה להיצמד. עד הרגע הזה, שנים רבות, עם ישראל לא מצא, לא הבין, לא יכל להכיל את אותה תכלית. עכשיו, ולכן גם כל הבעיה הגלותית שאנחנו חווים ונמצאים בה, ואנחנו בעצם נותרנו כעבדים. ובמה הדברים אמורים? אחד הדברים הראשונים שבשביל להבין את זה, שבאחרי חטאו הוא פרש מאשתו, ואחרי שהוא ראה במות בנו קין, סליחה, באבל, והבין שמי שנשאר זה בעצם לא הבן שלו אלא הבן של הנחש, שבעצם בא על חווה אשתו. וזה גם כן היה אחד הבלבולים של הטוב ורע. אז יש את קין, שהוא בעצם ממנו בשלב מסוים הושתת. הוא היה הראשון שלקח גם את את הנשים שהיו לעבל. אחת הצליחה לברוח, ועם שתי נשים הוא בעצם יצר את הדורות הבאים. עכשיו, אלו בניו של הנחש. הנחש זה לא החיה המתגלגלת, הנחש הוא בעצם מלאך המוות, הוא בעצם מלאך שנקרא גם עשיו, שהוא גם נקרא
הרבה שמות יש לו, אבל בתמצית הוא יצר הרע, הוא הסמך מהם, הוא בעצם גרם פה לכל, גרם וגורם עד הרגע הזה. יש לו רשות מבורא עולם, לפעול ולייצר עולם שרק מעטים מבינים שכל מה שקורה בעולם הזה זה סוג של הולוגרמות, ועל עם ישראל הושתת תפקיד מאוד רציני לעשות ברור סופי של כל הערבוב הזה שנקראים ניצוצין בשפת הקבלה. ניצוצין אלו בעצם נשמות. וכשעם ישראל ירד למצרים, הוא בעצם ירד לתכלית של איסוף ניצוצין. זאת אומרת, איסוף מה שנקרא זרעיות במשך 130 שנה. האדם הראשון בעצם חי עם מלאכיות שנקראות שדות. סוג של שין דלת בצד הנקבה. שיחמו אותו, התייחמו איתו, ויצרו אינסוף של שדים. השין דלדים האלה זה נשמות שירדו כולם, רובן לפחות, לכל העולם כולו, והתרכזו בכוח המהותי שלהם במצרים. מצרים היא לא רק אזור גיאוגרפי. מצרים נמצאת בכל העולם. אבל ארמון המלכות של מצרים היה כאן לפחות לתקופה באזור שנקרא הנילוס, במקום שנקרא אלכסנדריה או במקומות שנקראים המעצמה המצרית העתיקה שהיו ארמונותיו של פרעה. ואני עכשיו לא מתייחס לפירמידות, אם הם נבנו בתקופה היא או לא, זה ממש לא מעניין. אני מתייחס להיבט הרוחני. ההיבט הרוחני זה מה שצריך לעניין אותנו, כי לכל דבר בבריאה יש צד רוחני. ואם אתה מבין את הצד הרוחני, אז אתה יכול להבין את כל התהליך שגם אנחנו מצויים בו. אותן התפזרות ניצוצין, נשמות עבודות, שירדו במקום ששם נקראת מצרים. ומצרים נקראת כארץ התאוות. ושזרמתם זרמת סוסים. הסוס הוא החיה הכי פעילה ומיוחמת מלאת תאווה מכל הבהמות או מכל זאת אומרת, לא יודע, מכל החיות, אבל לפחות בבהמות. והסוס איכשהו קם בבוקר מחפש נקבה. וכנראה גם הנקבה מחפשת זכר. והיא נקראת הארץ, הוא נגיד כל הארץ שלנו, הוא נקרא בשם של היסוד, אין של הגבר ואין של האישה. יסוד נקרא ערווה. והיא נקראת מצרים ערוות הארץ. זאת אומרת, כל מה שיורד מצד היסוד, אין לגבר ואין לאישה, זאת אומרת, זה נקרא זרעיות. וזה כמות רוחנית שממנה בעצם היה צריך להיוולד העולם האמיתי. והאדם הפסיד את הזרעיות האלה, במקום הזה שנקרא מצרים. עכשיו, המקומות במצרים, לפחות בחלקם, נקראו על שמות, או בוא נקרא לזה בחינת, אני מנסה להעביר שיעור בקבלה מאוד גבוה, במילים הכי פשוטות שיש, אז מכילה מראש, אני הרי לא מכין את השיעורים, אני רק מביא אותם כמו שהם, ופה במקומות האלה, במצרים, נשלחו יעקב בעל כוחו. זאת אומרת, במקרה שנקרא שיבולים, ללקוט שיבולים, ללקוט שעורים. זאת אומרת, יש בכמה דברים שבתוך השעורים והחיטין, הרי חלומו של יוסף מתחיל בשיבולים וחיטה. ולמה? מחלום בעצם חולם את אותו חלום. בערך פרות ושיבולים. בפרות או בפר
זה בעצם בפי רש, יש את רוב הדברים בפועלים שאנחנו מכירים בעברית, שהם בעצם מייצרים פעולה. באותיות פי רש, יש לך פריה ורבייה של הראשון, שזה היא המצווה הראשונה בתורה. אם תיקחו ותעשו כמה דברים, למשל, מה שאתה חי ממנו זה נקרא פרנסה. אז אתה תראה שאותיות פר, או אותו עגל שהוא תוצאה של פר, בפי ורש יש כוח עצום לכל הפועלים שמנהלים לנו או את החיים. גם הגמרא כולה עוסקת בשור ובבור, במבעה ובמבער. זה הגמרא, התורה ליד התורה. השור הוא הראשון. השור הוא גם במילה, הוא נקרא פר. וסביב הפר הגמרא עוסקת הרבה מאוד על שור נגח, על כל מיני פר נגח, על כל מיני כאלה. זאת אומרת, אני לא נכנס כרגע לדברים, אני רק לא רוצה לגוע בראשי פרקים, שיהיה לנו יותר תובנה. ותדעו, שיעור כזה, מי שהגיע לפה זה זכויות גדולות, באמת. לא תשמעו את זה משום רב בעולם. הם ישמעו את זה ומחר יעתיקו, לא יביאו דברים בשם אומרם. אבל החשבון שלהם זה עם בורא עולם, הם מעכבי גאולה. ופה זה זכות למי שהגיע, ואם אתם יכולים לנסות לשתף עוד אנשים, אז זה בעצם אתם מזכים יותר אנשים. שוב אני מזכיר, יום רביעי תעלו להר ציון. יום רביעי, אחרי צהריים כבר תבואו, 4-5, תבואו להר ציון, נעשה סעודת מלכים, נכוון, נברך, ובעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ייתן את כל הישועות שיש לעם ישראל, לבוא להר ציון בליל ראש חודש. במיוחד בזמן ובתקופה הזאת, זה הזכות, זה הדבר הכי חכם שתוכל או תוכלי לעשות בימי חייך או חייך. אם אתם מבינים למה אני אומר ומה אני מתכוון. אז ככה, אז אותו פיזור ניצוצין, שאמרנו זה זרעיות, שיש להם גם היבט רוחני, שירדו למצרים, ושם צריך ללקט, ללקוט שיבולים. המשיח, אגב, כשמתגלה במגילת רות, גם שם צריך לפצח את הסודות של אותה מגילה. מגילת רות, שרות זה גם עניין של תורה. וגם שם כי זה התיקון העיקרי, הוא בעצם התיקון הסופי. ואני אסביר תכף למה זה קשור לגאולה. אותן ניצוצים שנאספו, הם בעצם נמצאים במצוות של היהודים. זה נקרא תף רש יוד גימל מצוות. 613 מצוות. עכשיו, שם כשעם ישראל יורד, הוא עוד לא קיבל את התורה. אבל מה שקורה בתוך הסיפור שאותו אתה צריך לפענח, כי שמו של יוסף שנותן לו פרעו, הוא צפנת פענח. מכיוון שיוסף הוא, זה אתה, זה את, זה כל אלה שנמצאים בגלות המר הזה. כי יוסף הוא דמות, בשביל שאנחנו נבין, הוא נמצא בסיפור שבתוך התורה. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שדרך הדמות הזאת, דרך המלכות הזאת, תבין מי אתה ומה את, לאן אתה שייך ולמה אנחנו שייכים. ויוסף הוא אתה, הוא את. איך אנחנו יודעים שאנחנו יוסף? כי קודם כל יוסף יורד לבור גלות. המצב שלנו היום, על פי חז"ל, נקרא בור הגלות המר הזה. קודם כל שתדעו, אתה נמצא עכשיו בעיצומה של גלות. הגלות הזאת משונה כי לא נגלית מאדמתך,
אתה יושב על אדמתך, אבל אתה בגלות. וזה הסיפור של בין מנידת ישראל והשקר הגדול שלה לבין ארץ ישראל. אתה בעצם נמצא בצורה מצומצמת בארץ ישראל, ואתה לא דורך על אדמתה. כי הם דאגו בשביל להשאיר אותך בגלות שלו, כי הארץ והאדם הם אחד הם, והבורא. הרי אתה נקרא אדם כי באת מהאדמה, ואתה ואת שאתם עבריים, אתם שייכים לאדמה הזאת של ארץ ישראל. מה עשו לכם? הם קוראים להגבלה שאתה לא תדרוך על אדמת הקודש ותהיה ניזון מהכוחות שבה. אז מה הם עשו? הם ריצפו את כל האדמה שאתה חי בה, או בזפת, באספלט. ואני אגיד לכם למה השמות האלה ולמה הם רוחניים. המפעל שמייצר נקרא אקר שטן. שטן בשפה שלהם זה אבן. ואקר זה לעקור אותך, אפילו שהם כותבים אותו באלף, זה אקר שטן, כי בשפה שלהם זה לעקור אבן. זאת אומרת, אתה דורך על אבנים שמבדילים בינך לבין האדמה. עכשיו, גם אתה גר בדירה של קומות, מה שאתה לא צריך לגור. צריך לגור כמו הבדואי, על האדמה, כי הארץ הזאת היא כולה שלך, כבן ובת ישראל. וחוסר המגע שלך או של כולנו עם האדמה, היא בעצם יוצרת את המצב של הגלות, ושמצב שאתה לא יכול לקבל את הערכה החשמלית, יש באוויר חשמל שנקרא סוג של כוח אנרגטי בשפה שלהם, ואתה פועל ממשיכת אותה נקודות החשמל שנמצאו דרך השערות שלך או שלך. ואתה לוקח את הכוח הזה ואין לך הערכה, והוא נעצר באלף, גם נעצר בעין, נעצר בתוכך. אתה לא מפרק ולא... עכשיו, אני תמיד המלצתי בכל השיעורים, אני מליץ גם עכשיו, תלכו לפחות פעם ביום, יחפים על חול, אם יש נקודת אדמה קטנות, אם ישירו רק פיסות, כי גם את הדשא הם הפכו לפלסטיק, שתדעו שהדשא הפלסטי הזה שהם לקחו פה בכיכרות שלמים או בדונמים אינסופיים, זה הורג את האדמה, זאת אומרת, האדמה יש לה חיות, אתה חונק אותה עם הפלסטיק שנקרא דשא סינתטי. ולכן הם עשו או דשא סינתטי, או אקרשטיין, או כבישים ואספלט. זה כאילו אסף את הלמטט באספלט, יש אסף את הלמטט בלחות של בית המקדש. שהלמטט זה גם חלק מהגאולה. עכשיו, בואו לי שנבין, אז קודם כל, האדם חייב להתחבר שעות לפחות עם האדמה, בשביל זה גם אנשים שהולכים לים, זה המקום היחידי שהם מקבלים שם מגע עם החול, אבל מצד שני, בגלל שהם ערומים בים, אז כל הערכה שלהם הולכת לשטן. כל החשמל שהם מורידים, והיה אמור להיות חשמל טוב, הולך לשטן. זאת אומרת, לכן, כשהשם נותן לך לראות את מצרים מת, איפה? על שפת הים. למה זה נקרא שפת הים? שפת הים זה כאילו לים יש שפה. אם האדמה, תפתח הארץ את פיה, אז איפה, נכון שהיא בולעת את קורח ועדתו? אז זאת אומרת, זה נקרא פי הארץ. אז בתוך העניין, היא בעצם, אם יש לה שפתיים לאותו פה, אז זה נקרא שפת הים. זה כמו, תדמו רגע, שהים זה כאילו המים, הרוק או האלה, והשפת הים, זה שמה, זה נקרא שפה של הים, שפת הים, או השפתיים של הים. עכשיו, אז כשאנשים מגיעים, שזה גם הדרך הזאת לחוף הים, וגם כשהם מגיעים בשבתות בעיקר, אז מה התחיל? אז אנחנו צריכים להבין שבעצם
ההפסד. ההפסד שלנו, אתה צריך או צריכה או חייבים לדרוך על אדמה. עכשיו תראו, אני עכשיו אחזור ואחרי זה אני אחזור למה שפה, תזכירו לי שאני צריך לחזור לכאן, כי אני חייב להביא את הדברים למקום שבו, מה זה? הנעליים, נכון. בנעליים שאנחנו נועלים, יש כמה בעיות. הסוליה שעשויה מפלסטיק, או שקוראים בשפתם גומי, עשויה בעצם מסוגי הנפט. היא בעצם יוצרת חוצץ רציני בינינו לבין אדמת הקודש. וכשימו לב, שכל שעובר את התקופה, הסוליות עולות בסנטימטרים. כל הנעליים שהן הכי נמכרות, שהן יותר גבוהות במעטה של גומי, שהיא בעצם מרחיקה את האדם מהאדמה. האדמה זה הכוח, מיוחד האדמה של ארץ ישראל, יחד עם אווירה של ארץ ישראל, הוא או היא הדבר שבעצם נותנת לך או לנו את החיות, את החוכמה, את היכולת לשלוט וגם להתפקח בחוכמה. עכשיו, אז קודם כל עכשיו תראו, אז בנעליים, כבר נגענו בנעליים, לא רק שהם מפרידים בינך לבין האדמה. המילה נעל היא מילת נעילה, סגירה. ובנעליים זה אתה נעול, אתה נעול במחשבות, את נעולה במחשבות, והצרה הגדולה ביותר, אנחנו נעולים בכישוף דרך אותם נעליים. כל הנעליים הנמכרות בישראל, וזה בכוונה, מוטבעים בהם אותיות בשפה הכישופית המצרית העתיקה שנקראת היום לטינית או לועזית. למשל, יש כאן בחורה שקוראים לה אלונה, והיא לא החליפה את השם שלה לעברית. היא נמצאת כרגע בספר הפנים, בפיסטוק, תחת מעטה של כישוף ללא ידיעתה. כי היא, נניח, שמה את התמונה שלה. כל אחד ממכם ששם את השם שלו באותיות לועזיות, הוא 24/7 נמצא תחת כישוף שלא נגמר. מה זה, על מה המפלט, למי? לא ראיתי פשוט. תגידי שיר, למה את מתכוונת על המופלטות? אני לא רואה פה משהו שהוא... תגידי לי למי? אל תתביישי מאף אחד. תגידי, אם יש מישהו שצריך מופלטה קיצית, אז הגיע הקץ ונפלוט אותו. טוב. אני מחכה, שיר, את יכולה להגיד לי למי? בקיצור, העניין הזה של הנעילה, כשמשה נפגש עם בורא עולם, וגם יהושע, שממשיך אותו, נפגש שם ערבי. טוב, בואו נבקש מהם שלא יעלו, כי אז אני צריך לחסום אותם. אז בואו רגע, בואו נתרכז עכשיו, שהוא יעלה, או שאני אראה את השם הזה, תצייני לי, ואז אני אסגור את זה.
אוקיי, יופי. רונה מורן ואשת חיים, בסדר גמור. שימו לב, אז כל אחד, כל השומרי הסף, הצדיקות והצדיקים, אתם, השם שם אתכם פה להבדיל בין קודש לחול. טוב, אז כשנפגש משה רבנו עם בורא עולם, הדבר הראשון שהוא אומר לו, של נעליך מעל רגליך. בביטוי הפשוט צריך להוריד את הנעליים, כי המקום שאתה עומד קדוש הוא. אותו דבר קורה לעוד כמה דמויות בתנ״ך. זאת אומרת, הערבים עושים את זה היום בכל המסגדים שלהם. מורידים ישר את הנעליים. מה הרעיון? הרעיון של בעצם השלת הנעליים, הוא לא אמר לו, תוריד את הנעליים. הוא אמר לו, תשיל את הנעליים. והוא לא אומר לו, הוא אומר לו בפירוש את המשפט הזה, של נעליך מעל רגליך. להשיל זה לא להוריד. מי שהנחש למשל, הביטוי שלו להחלפת האור שלו, זה, הוא סובל מזה מאוד, אבל הוא פשוט נחלץ ממשהו שחובק אותו את הנחש. זה האור שלו. ואומרים שכשהוא, חלק מהעונש שלו, כשהוא משיל את אורו, נשמע צעקתו מקצה העולם ועד סופו. נכון מה שכותב ישראל. אז שהנחש משיל את אורו, הוא פשוט שולף אותו כשהוא חי מהבשר. לכן ההשלה, להשיל, היא להוריד עם כאב גדול. לא שומעים? אתם כולם לא שומעים? תכתבו לי רגע שאני לא מדבר לעצמי. אתם שומעים או לא? חיים, אתה פה? כי לפעמים זה רק אצל קרמלה. חזר? טוב, אז אם שומעים מצוין, אז כנראה זה היה נקודתי. בקיצור, אומר לך, של נעליך מעל רגליך. ואז הוא בעצם אומר לו, בשפה שלנו, תשיל את ההרגלים רגליך. זה המקום בו אתה או את נכשלים. ברגליים אנחנו נכשלים. אז הוא אומר לו, תשיל את הנעילה המחשבתית שלך, מההרגלים שלך. תשיל אותם, וזה קשה מאוד, זה כמו שהנחש מוריד את אורו. מי שראה פעם ששוחטים חיה או בהמה, כשהיא מתה, אז אתה מוריד את ה... מקלף את האור שלה מהבשר שלה. אז זה, כשהחיה מתה ותלויה באוויר, אתה חותך בצורה מסוימת, ואתה משיל בין האור לבין הבשר. כשאתה צריך להשיל נעליך, זה כאילו להיחלץ מאותם הרגלים שאתה כל כך כבול. איך אנחנו יודעים שאתה כבול? נעליך זה אתה נעול. אתה קשור. ובשביל להשיל את הכישוף, שאתה נמצא בו, בשביל זה כשהוא נפגש, הרי הוא בא מבית פרעה, אז בטח שהוא נעול בכל הדברים האלה. אז העניין של הנעליים, או הנעילה הזאת, היא בעצם נועלת אותך בהרגלים שלך, שהם מחשבות שלך. ובמקרה שלנו זה גם הכישוף שאתה מצוי בו. איך אני יודע שאתה תחת כישוף? קודם כל, עשיתי שיעורים רבים על זה בעבר, אבל כנראה שאלה שכאן עדיין מופיעים עם השם שלהם, אז אני מבקש קודם כל מכולם שיש להם עדיין שמות באותיות הלועזיות. תעשו לעצמכם טובה, וגם לי, כי אני רואה את זה בגדול, את האותיות האלה, וזה עושה נזק.
האותיות האלה שייכים לפרעו, אלו אותיות כישוף, ואסור לדבר בשפה האנגלית, אסור, למשל תראו, הם ידעו לשים לך, הרי איפה יושב פרעו? פרעו יושב על העורף, ועל כל הדבר הזה שפה. והם לקחו לך ועשו לך, קודם כל, את השם של המותג בעורף. זה לא סתם נמצא שם, זה יכול היה להימצא בכל מקום בגוף, בחוצה או בחליפה שאתה לובש. והסמל השני נמצא לך על הלב. זאת אומרת, מי שהיום לובש את שלושת הקווים שנקראים אדידס, זה לא כתוב בעברית, זה כתוב באנגלית. השלושה קווים שברגל שלך, 3 ו-3 זה 33, ו-3 ו-3 זה 6 ו-6. נעילה כללית כשאת או אתה לובשים את המותג שנקרא אדידס. אם הוא יושב לך פה על הצוואר, עם השלושה קווים, או על הלב, אז גברת ואדון, אם אתם לא זורקים, לא משנה כמה זה עלה לך, כי זה היצר הרע יגיד לך, שאתה שילמת אלפי שקלים על טרנינגים או על חולצות שיש בהם מותג של שלושה קווים בצורה של פירמידה. שומר נפשו ירחק, וזה הדבר הראשון שאתה צריך להשיל מעליך, את המותגים. שני המותגים הנעליים הכי נמכרים בארץ זה אדידס ונייק. נייק זה צורה של נחש אחד לאחד. וגם נייק, בשפה שלהם, סנייק זה נחש. וזה אותיות קין. קין זה, הרי הבן של הנחש נקרא קין, הרי יש קין ואבל. קין הוא היה בנו של הנחש עצמו. והוא נקרא, קין הוא נקרא בן הנחש. אז אם תהפכו את זה בעברית לנייק, זה בן הנחש, והנחש לא סתם נקרא באותיות הכישוף, סנייק. זאת אומרת שזה קין סמך, זאת אומרת הוא פה קיבל גם את האות סמך שיש בתוכה את המילה סמך מן. אז אתה מבין איך להבין כשאתה שומע שיעור כזה. אז קודם כל תעיפו לכם מהבתים כל ספר, כל עיתון שכתוב בשפה, שפת הכישוף שנקראת אנגלית. ואם אתם יכולים, כמה שתוכלו לא לדבר אנגלית. היום יש מכשיר שעולה בערך 200 או 300 שקל, ואתה מדבר בעברית, ומהצד השני יוצא אנגלית. ניתן לרכוש את זה בהרבה מקומות באינטרנט. זה נקרא איזשהו תרגומון כזה, ואז אתה לא יכול, אתה יכול לדבר עברית עם הצד השני, והוא יענה לך באותו מכשיר, הוא ידבר אנגלית, אתה תשמע בעברית. ואני מציע לכולכם לעשות את זה. עכשיו, כשאתה רושם בספר הפנים, הרי כל הרשת חברתית כשמה כן היא רשת, מלכודת, ושם לוכדים את בני ובנות ישראל. השליחות שלי להיכנס לרשת הזאת היא לחלץ אתכם. וברגע שאתה מבין את מה שאנחנו מדברים פה, אז אתה יכול להבין איפה אתה חי. אז אמרנו, תשאל נעליך, בעל רגליך תתחילו בלהעיף את כל הנעליים או לחתוך, אם אתם כל כך מאוהבים בסוליות או בצבעים ולא רוצים שיהיה חיסרון כיס, לקחת סכין או טוש שמטשטש את השם שלא יראו אותו. עדיף לחתוך את האותיות כשהן בולטות, ואז אתה מסיר חלק מהכישוף. אבל אתה עדיין לא מסיר בעובי הסוליה את המגע שלך עם האדמה. ולכן האדם המצוי שיחפש לעצמו כל יום, לפחות לשעה, להתנהל על חול. פשוט ללכת על חול. אז גם אלה שאמרנו רושמים את שמותיהם ברשת, בשפה הלטינית, אתם לא צריכים, אתם צריכים להילחם, כי כשהשם שלך מופיע, נגיד יש פה רינת, אז רינת עמך. רינת, אם את תכתבי את זה בעברית, תקבלי באישיות שלך. הרי שם זה חלק מהאותיות נשמה.
והשם הוא המרכז בתוך הנשמה. את השם שקיבלת רינת, קיבלת בעברית. ויש לו משמעות. כשאתה רושם אותו בשפת הכישוף, באנגלית, או הנה מי שקוראים לה דניאלה, וכל אלה ש... עכשיו, אתם פוגעים בי, בלי שאתם יודעים, כי אני צריך לראות את האותיות של הכישוף, לקרוא אותם, ואז עושה לי איזשהו שיבוש בתדר, אבל למדתי להילחם בזה. אבל בשביל להציל אתכם, אני אומר לכם, תעיפו כל מי שהשם שלו מופיע בשפות האלה, אז אז מה שתעשי, אתגרה דורית, אתגרה בארצות הברית, אז מה שתעשי, תעשי עוד אחד. תעשי עוד אתר. ועם האתר הזה, תיכנסי לעברית. ואת האתר הזה של פה, גם איפה שאת רשומת, תוסיפי גם את השם שלך בעברית. אם זה אפשרי, אני לא יודע. אם יש לך גם בעברית וגם באנגלית, אז זה טוב. אם את עברייה, אם את רוצה להישמר ורוצה לחזור למקורות שלך, ושהשם שיציל וישמור אותך, כי בתוך השמות שלנו, אנחנו רוצים שצריכים להבין, עם ישראל, על כל אדם, סובבים אותו מלאכים. המלאכים האלה הם פועלים רק מתוך השפה העברית. כשאתה, ואז יורדת השמירה מעליך, כשאתה משתמש או מדבר, אם אתה עכשיו תדבר עם מישהו שעתיים אנגלית, שעתיים היית בלי שמירה. ואתה צריך להבין את זה. יפה שתיקה לחכמים, אז עדיף בר לשתוק. והדברים האלה זה בשביל, כל מה שאני אומר פה, זה להציל אתכם, זה לא... וזה מה שאמרתי קודם, להשיל זה להוציא את האור מהבשר. זה קשה, להוציא המון דברים שתופסים כל אחד ואחת מתוך כוח ההרגל. ההרגל, הרי הוא זה שמפיל אותנו. בשביל זה אנחנו גם תקועים. ולצאת מההרגל, הוא קודם כל להשיל אותו, ואמרנו שזה דבר קשה. לכן השם אומר לו, של נעליך מעל רגליך. תשיל, זה קשה, אני יודע, אבל בכוח תמשוך את זה, ותשיל את זה. אז אמרנו, בשביל לשחזר, מי שנועל נעליים, וכתוב בהם שמות הנחש, או אדידס, או נייק, זה הנחש עצמו, והוא הכישוף עצמו. תפיצו הלאה, תחתכו אם אתם... אני מציע לכם להחליף נעליים ולקנות נעליים בלי הסמלים שלהם. ואם אתם לא יכולים, פשוט לחתוך את הסמל. זה יעשה לכם, אולי זה יראה פחות אסתטי. או לשים, גם כי אם תשים עליו מדבקה, הוא עדיין נשאר לך על הרגל. וגם רק אם אתה כותב עליו, או אם זה כתוב בדפוס, ואתה משנה, אתה חושב את זה בעברית, והוא נמחק, אז אתה יכול לעשות את זה. אבל מדבקה לא תעזור לך, אלא רק לחתוך את אותם אותיות מכל מקום בנעל. כי זה נמצא תמיד בעקב. כל הם כותבים את כל זה, כותבים את זה בצד של לשונית הנעל. זאת אומרת, העקב לשונית הנעל, ובתוך הדברים האלה נמצאים, זה, טוב, הרי הכישוף נמצא, מי שמבין קצת בכישופים, הוא קודם כל ברגליים. אז... מה זה? את צריכה פשוט אומר לדורית, כמה שאת יכולה יותר לשנות את ה... זה להשיל את אותם הרגילים, אמרנו שזה קשה. ופה חייבים להבין שזה קודם כל אחד הדברים שכשאתה יכול, הוא יכולה להילחם בהם, זה להשיל את ההרגלים הבסיסיים. אמרנו שנמצאים מתחילות, מתחילים ברגל, בנעליים. ואם כל אחד ואחת יכולה לדרוך על החול, זה שאני אומר, את אומרת, קרמלה, את אומרת, מה לנו ולכישופים? הרחיקו אותך, לא רצו שתדעי מה זה כישופים. זה בסדר שאת, אף אחד לא לימד, לא ביקש לך שתדעי מה זה כישופים, אבל תביני את הפרינציפ. כי הכוח שפועל נגדנו זה כישוף. הוא השם שלו היום, טכנולוגיה, דיגיטת,
דיגיטליה, דיגיטלי, AI, זאת אומרת, תוכנה בינארית, תוכנות בכלל, מחשב, זה לשון מחשב, כל מה שסובב אותך, שנקרא מסך, הנה אתה קורא עכשיו, בפרשה שתבוא בשבוע הקרוב, שהיא אומרת לך, מה זה קדושים תהיו? כותב לך בפרשה שעכשיו מגיעה, קדושים תהיו, כי אתה עם קדוש. מה המילה קדוש? זה נבדל. גם בשם שלך עברי, אתה עברי, את עברייה. העברית, אתה כאן, כל העולם, אורוויזיונים, המבורגרים, ג'ינסים, כל מה שאת או אתה חווה ועושה לא שייך לך. לא שייך. אלה שקבורים בבתי העלמין, הם לא קבורים, נשמות שצורכות, ואין לכם מושג איזה צרה יש לנשמות האלה שבבתים על קומות. מי שקבר מישהו מקרוביו על קומות, נותן לכם פה להציל את הנשמה המשוועת להצלה, ויהיה שכרי בזה שתעשו את זה. לכו, תעבירו אותם לקרקע, לאדמה. שמה הנשמה לא נחלצת כשהיא על קומות. האדם, כתוב, אפר באת ואל אפר תשוב. והאפר הוא חלק מהחיות של הנשמה. והנשמה לא מתה. הנשמה סובלת מאוד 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 מזה שקברו אותה בקומות. לכן אני אומר וחוזר, מי שהולך וקבר מישהו, חס וחלילה לא על אף אחד מאיתנו, שלא באדמת ישראל, ילך וישלם מאותו מוריש, מאותה ירושה, מאותו זה, ויקנה לו חלקת קבר, אפילו שתהיה רחוקה מהמרכז, ויציל את הנשמה. ואז וכיפר אדמתו עמו. זה הכפרה שלו, זה הקבורה. ברגע שהוא נקבר בקומות, לא כיפר. והנשמה סובלת, צורחת, משוועת לחילוץ. אז למדתם או לומדים פה עוד משהו שהוא חשוב לדעת. עכשיו, אז זה חלק מהמלחמה נגדנו. אבל בואו רגע, אני עכשיו נתתי לכם טיפים קטנים, הם עצומים, אבל הם עדיין תחילת הדרך. אני רוצה רגע לחזור למה שכתבתי היום, ואני מציע לכל אחד, אפילו שזה נראה ארוך, יש עם זה סרטון של הכרזת המנידה, ואני רוצה לגוע בזה, ותקראו את זה. אל תיבהלו מהאורך, זה לא כזה ארוך. כדאי לקרוא לאט ולהבין. אז אני עכשיו מסביר על ההבדל בין מנידת ישראל לבין עם ישראל, לבין, או יותר נכון, בני ישראל, לבין ארץ ישראל. הדמיון באותיות נמצא אך ורק במילה ישראל, שבמקרה של המנידה הוא רק נגנב. צריך להבין שבמנידה, בישראל צריכים להפוך את האותיות במנידה הזאת לא ישר. זאת אומרת, המילים לא ישר, גם הם מאבות את ישראל. כתוב, תיתן אמת ליעקב. זאת אומרת, לא כתוב לישראל, תיתן אמת ליעקב, שהוא יהפוך להיות במקום שזה ראש האל, או ישראל, או שר האל. אלו, כל אלה נמצאים בתוך העניין הזה של התובנה או המציאות שבה אתה חייב לחיות ולהבין במהות של השם, לאן זה הולך. אז עכשיו בואו נעשה, עכשיו תהיו קשובים, ואני, את מה שכתבתי אדבר בה, ואני אסביר. לפני כמה מאות שנים, היו כאן קבוצה, לא, זה לא ישר, לא ישר אל,
הם לא ישר. מנידת לא ישר. אין פה שום דבר ישר. אין פה שום דבר בארץ ישראל הזאת שמורכבת על המנידה שהוא ישר. כלום פה לא ישר. אנחנו חיים בשקר כמעט מוחלט. בכל הדברים שסובבים אותנו החל מרגע לידתנו. אבל אני אגע במציאות הקיימת לרגל ה-76 שנה. עכשיו, 76 שנה זה מספר טוב לעם ישראל. יראו, לא, עכשיו, אני אומר רק, תשימו לב רגע את העניין. בתוך המאה שנה האלה, בתוך התקופה שבעצם אתה חווה פה, אבל אני רוצה לעשות את זה לפי סדר, אז אני לא אתחיל מזה, אני רוצה להתחיל דווקא מהמחילה מכבודכם, אני עושה תיקון ומתחיל ממקום אחר, תבינו על מה אני מדבר. לפני כמה מאות שנים, אין לנו שום תיעוד ושום ערך שעליו אנחנו יכולים להתבסס. במיוחד במילה היסטוריה, ארכיאולוגיה, שאלו שפות ביוונית מצויה. אין דבר כזה ארכיאולוגיה בעברית. ואין דבר כזה היסטוריה. היסטוריה זה בעצם במילה המהותית נקראת הסיפור שלו בעברית. היסטורי, ככה הם קוראים. הסיפור שלו. מישהו סיפר לך סיפור. שזה יכול להיות אגדה באלף, יכול להיות סיפור אלף לילה ולילה, ויכול להיות סיפור שמצוץ מהאצבע, יכול להיות סיפור שבעצם מעולם לא היה. עכשיו, עתיקות זה גם לא נמצא, כי השם, אחד משמות של הבורא, הוא עתיק יומין, שתדע. הם לקחו פה את המילה של עתיקות, לא נמצא. בעברית מצויה. עתיק יומין הוא שמו של הבורא. עכשיו, בשביל להבין מה קרה פה, אז בוא נגיד שאיזה שהם מלכויות. מלכויות ש... הרי מלחמות יש בעולם כל הזמן, גם עכשיו. מלכויות ששלטו פה, הצליחו בשינוי תודעה לשנות, הרי יש לך מחורבן בית המקדש, זאת אומרת שאתה תלוי בה כעם ישראל, אתה היחידי שיכול לתעד את העבר שלו. איפה אתה מתעד אותו? ביציאת מצרים, כשאתה נפגש פעם בשנה בי"ד בניסן, או שאתה מתעד אירועים כמו אסתר המלכה ושושן, שאתה יודע בוודאות שהם היו. איך אתה יודע שבוודאות הם היו? כי אם מעל כמעט 3,000 שנה אנשים יושבים ומספרים בסיפור יציאת מצרים, זה לא יכול להיות היסטוריה משוכתבת בשפה שלהם, או תיעוד רקני שבו שינו לך את תפיסת המציאות. הדבר היחידי שבאמת היה יציאת מצרים, שגם הוא ברובו נמצא ושאוב מתוך התורה עצמה, שבתורה עצמה לא ניתן לגעת בשום פנים ואופן. אי אפשר לשנות בה אפילו לא על פית המיקרון של אות. אז אם אתה מבין שאי אפשר לגעת בתורה, זאת אומרת, אז הסיפור של יציאת מצרים הוא הוכחה שבה נפגשים ומייצרים והגדת לבינך, שזה חלק בשיננתם לבניך, שזה בקריאת שמע נעוץ, אז לכן השינון זה למישהו לשנן, לחזור ולדבר ולהיגות ולהגיד והגדת לבינך. זאת אומרת, כל אלה מוכיחים שעם ישראל, הסיפור האמיתי שלו היה כמו שהוא היה לפני דקה. וגם מי שמבין את הצד הרוחני שבתוך התורה עצמה, בין שתי התורות, בין תורה שבעל פה לתורה שבכתב, נותנים לך להבין
שהמציאות הזאת היא קיימת, והיא גם קיימת בזה הרגע. אין אצל קדוש ברוך הוא לא עבר ולא עתיד. יש אצלו הווה אחד מתמשך. עכשיו, רק שנבין איפה אנחנו חיים ונמצאים, אז מישהו במשך המאות שנים שינה והכתיב מציאות שבה הוא מייצר דתות מקבילות. הראשונה בהם היא הנצרות, והשנייה בהם היא מה שאנחנו קוראים להם, לא רוצה להשתמש בשמות שלהם, אבל אותו מוחמד, אז הבנו את הרעיון. שני משיחי שקר, שבעצם משתמשים ונאחזים בתורת ישראל, הם לוקחים ושואבים ממנה מאורעות שכתובים בתורה, ומסגלים ומייחסים אותם לעצמם. זה סוג של יצירה, הכל כמובן ברשות הבורא, אף אחד לא עשה פה משהו שלא בניהולו וניצוחו של בורא עולם. והוא נותן להם לשחק לפניו, ישחקו הנערים לפנינו. המשחק הזה בא בשביל שעם ישראל יתעורר. כי הדבר הקריטי ביותר שיש לעם הזה, שבו בעצם אמן מצליח לקבל אישור מהמלך להרוג, להשמיד ולאבד ביום אחד. ולמה? כי הוא אומר ומביא עובדה, בקיטרוג ישנו עם. יש פה עם שהוא ישן, הוא לא מאוחד. וכשעם ישראל ישן ולא מאוחד, זה קורה כרגע. אז תדעו לכם שאחד דינו להמית. חס וחלילה, אבל זה דין שמיים. והעם הזה ברובו, על רבניו, על שליטיו, על העם ועל תלמידיו, כולם ישנים. אני חי מכר, היחידי כמעט, שמביא את כל האמת. מעתיקים אותי, אתם רואים את הרב ההוא עם האנטנה, הוא מעתיק ממני. אתם סוגדים לו, תורמים לו, יש לו שמות ויש לו מרצדס, הוא מעתיק הכל ממה שיש בו. לא רק הוא, הרבה רבנים שעכשיו אולי גם נמצאים בשידור, או השליחים שלהם, לוקחים את החידושים, מחר כותבים ומביאים בשיעורים שלהם. כתוב שמי שלא מביא, שמי שמביא דברים בשם אומרם, מביא גאולה לעולם. יש לך טאבו, חותמת של בורא עולם. את או אתה רוצים להביא גאולה? תביא את הדברים רק בשם אומרם. אל תשב מול קהל ותעשה שידורים ותספר סיפורים שאתה, נגיד הרב הזה שיש לו אלפי צפיות, גנבת דעת של מי שהביא לך ולא הבאת את הדברים בשמו עד הרגע הזה. הלך להיות סנדק, קשר את עצמו בחליפה של אסטרונאוט מעוררת גיחוך, עד שלא באתי וניערתי אותו ואמרתי לו שכל האנשים שהוא החזיר בתשובה עד היום פרחו ועפו מהעולם בגלל השטות הזאת. אז תדעו לכם שאני עושה שליחות. ולא, אין פה שום דבר של גאווה או שום דבר, זה פשוט שרק מי שצריך לדעת שידע שכל מה שאתם שומעים פה זה המקור, ואין כמו המקור. והשם אומר בפרקי אבות, מי זה אבות? אבותינו הקדושים אומרים מי הם האבות. מה הם אומרים? כל המביא דברים בשם אומרם, הדבר היחידי שנכתב עליו, מה מביא גאולה? אנחנו רוצים גאולה, לא? תביאו דברים בשם אומרם. ובאמת, תעשו שיתופים כמה שאתם יכולים.
אל תירדמו, אל תישנו. עכשיו, אז תומר חיים את הלום, פרקי אבות, איתם אתה לומד את כל מה לעשות ומה לא לעשות. אומר לך, תשמע, פנקס פתוח, והיד רושמת, בכל מי שרוצה, יבוא וילווה. כל מה שאתה לוקח בהקפה בעולם הזה, במיוחד אתה לוקח שפת חכמים או שפת האמת, אתה משייך אותה לעצמך, בשמיים אתה מרעיד את אמות הסיפים, ואם אתה רב או אחד שמתחזה לרב או למישהו שמעביר תורה, אין תורתך נחשבת וכל התורה שלך הופכת לעבירה. אז כל אלה שמצויים גם עכשיו בשידור, ומחר יעלו פוסטים מתוך מה ששמעו. הייתה איזו אישה חצופה שהעלתה איזשהו משהו שהיא שמעה ממני, ואתה רואה שכולם מחמיאים לה על איזה חידוש נפלא וכאלה, והיא הייתה מקשיבה לשיעורים שלי. אני כותב לה בתגובות, אומרת, תראי, את לא רק גונבת דעת, את לא מביאה דברים בשם אורם, את מקבלת מחמאות לא לך בכלל. עכשיו, מרוב שהיא נבלה, היא הסירה את התגובה שלי. אני כמובן הסרתי אותה מהזה, אבל שתבינו שזה מה שקורה היום, גניבת דעת. זה לא בשפה של האם של היום, זה נקרא גניבת זכויות יוצרים. והזכויות יוצרים, אם אתה תעתיק, למשל, אני הרבה שנים הייתי מצוי בתוך עולם הסרטים והזכויות יוצרים, כי אנחנו כתבנו, עושינו ספרים וסרטים. זאת אומרת, אם מישהו היה מעיז לכתוב או להשתמש, אפילו בתמונה, אפילו במשפט שאתה כתבת ורשמת עליו זכויות, הוא בבעיה רצינית, אתה יכול לתבוע אותו בהרבה מאוד כסף ולזכות. אבל זה צריכים להבין, זה בשפה שלנו צריכה להיות שאי אפשר לגנוב, אי אפשר לגנוב דעת. והיום זה נעשה לאור היום על ידי רבנים, ממש. אתה שומע, אני לפעמים משתגע, אני אומר, תשמע, אתה שומע שיעורים, אתה לא שאתה שומע אותם, פתאום השם מביא לך את זה. אתה אומר, רגע, את זה הוא שמע אתמול בערב, זה לא, הוא לא יכול לשמוע את זה בשום מקור אחר. אבל אני רק לוקח את זה כדוגמה, להבין כמה הטעיות וכמה גנבות יש בקהל שאתם חושבים שאתם מכירים. אז עכשיו בואו, אני רוצה, התחלנו את השיעור מוקדם בשביל לסיים אותו יחסית מוקדם, ואני רוצה לגוע רגע בתובנה הכללית. תקראו את מה שכתבתי, אבל אני עכשיו אסביר. אז אמרנו שלפני 400 שנה, 500 שנה בערך, קבוצה שהשתלטה על העולם המציאה ומצאה דרך שהיא בדרך כלל באמצעות כישוף. באמצעות כוח הכישוף ניתן לשלוט בעולם כולו, גם אם יש שם 10 מיליארד, 5 מיליארד, מיליארד או מיליון. אין מילה כזאת בריאות ישראל, מי שעוד לא יודע, תגיד ברפואה. המילה בריאות, כנראה שפה אנשים לא שמעו, אסור להשתמש בה. אתם יודעים למה? בריאה, כל אחד מאיתנו הוא בריאה של הקדוש ברוך הוא, ובקולקטיב אנחנו בריאות אשר ברא השם. כשאתה אומר לי, למישהו תהיה בריא, זה כאילו אתה אומר לו, תברא את עצמך מחדש. זה גם חלק מהשיבוש בתדרים שאנשים משתמשים בהם, וכולל כביכול בתוך הגמרא או בתוך הרמב״ם, שיש את העניין של בריאות. וזה שקר, זה לא תדר נכון. המילה בריאות מופיעה בתורה במקום אחד בלבד, בחלומו של פרעה על פרות בריאות בשר. כל המפרשים כותבים שבריאות זה שמנות. זה התדר שמתחלף לשמנה. עכשיו, שאת אומרת לחברה שלך, תהי בריאה, את אומרת לה, בשפתנו, תהי שמנה. והיא לא כל כך אוהבת את זה.
אז לא להשתמש במילה הזאת בריאות, אין כזה דבר. זה שיבוש תדר רציני, שבו הם משתמשים לשלוט בנו. הכל הולך באותיות העבריות, ולהבדיל באותיות בשפת הכישוף. ואנחנו יכולים להוכיח את זה, שהאותיות האנגליות הן כישוף. הרמב״ם זויף, שתדעו לכם, הרמב״ם, אם נגעו במשהו, נגעו ברמב״ם. יש שם הרבה דברים שבתוך הרמב״ם, למשל הרמב״ם לא מתעסק בקבלה. הוא לא מתעסק בתורת הנסתר בכלל. יש הרבה דברים שברמב״ם הם נגעו, שלטו בו, העלימו את האמת מאחורי הרמב״ם. ומי שילך ויבין שגם עכשיו אחרי מותו, יש שליטה מלאה בקברו, עשו שם פירמידת ענק, שהיא בעצם כוח רוחני, כישופי, ששולט על הנשמה שלו, שהיא לא יכולה לפעול בשביל לשנות את מה שהמחשפים האלה עשו. מה זה מנהגה? הקט השלטת, מה זה מנהגה? הם משתמשים נגדנו מתוך לימוד התורה. הרי כתוב שהיום אנחנו נמצאים עכשיו בשואה. שואה זה חושך. אומרים ככה כתוב, יום החושך הכי גדול שירד לעולם, זה היום, זאת אומרת, נגעו בזה כי פחדו מהגויים, זה השפה שהשתמשו חז"ל. יום החושך הגדול בעולם, הוא היום שבו תורגמה התורה ליוונית. ופה הדברים חייבים להיות בתובנות, להבין שבעצם השיבוש של השפה העברית או התדר בו, השפה שלנו שהיום יומית, הגלים, הרי כל מילה שאתה מדבר או אני מדבר זה רוכב על גל, והגלים שאנחנו, תדעו לכם, היום מי שלוקח ראוטר או ממיר של בזק יכול למות בבית. אני מדבר איתכם, מי שרוצה להציל את עצמו ואת חייו. אם אתם נכנסים למקומות ואתם לא מרגישים כל כך טוב, במיוחד במקומות עבודה, שבהם יש ראוטרים אלחוטיים, אתם בסכנה. זה שיבוש רציני של הגלים, והיא משבשת לך את ה... עד כדי ניתוק החמצן אתה יכול להתעלף. הערב רב של היום אתה לא יודע להגדיר אותם, אבל אתה מבין לפי הזוהר של רבי שמעון בר יוחאי שהם יושבים בישיבות ובכל מה שקשור לתורה. למשל היום אתם יכולים לראות, יש רב אחד שהוא מוכרז כבבון בונה חופשי, זאת אומרת קוראים לו דוד לאו. אני מאחל לו את כל הצרות שיש בעולם, כמו שהוא עשה לי באופן אישי, השקרן, רמאי, גנב, שודד, עושק, דוד לאו, וכל היצורים שאיתו. הוא עכשיו, בתוך בתי הדין, עכשיו, בן אדם הזה, אתם לא מבינים איזה עבריין בחליפה. הוא, אחד מראשי הערב רב שנמצאים פה, זה דוד לאו. והוא עכשיו מינה, או ממנה, יש עכשיו איזו תנועה של מינוי שופטים ודיינים. ממנה את הבעל של אשתו, אחד בן 30, או 33, שזה יראה, בבוני בעצם, חייב להיות 33, ממנה אותו לדיין, וכמעט את חמו וחמתו, כי ככה זה עובד, זה כמו בבית המשפט הסגור שנקרא בגץ, או העליון בשמתם, שהוא עולם התחתון, וצריכים להבין, שכל אלה בעצם ממנים את המשפחות שלהם לשפוט אותנו. זה דבר שמזעזע את העולמות למעלה. ואם מי שרוצה לשנות, זה שאתה תכתוב חבר מביא חבר, ואתם תכתבו שזה ככה נהוג, ותמלאו מחר פוסט, פוסט זה אותיות טופס. מי שממלא פוסט בעצם רושם טופס ידוע מראש לרשת,
היא מגבילה אותך, היא נשלטת. גם השיעור הזה, למה הוא לא עובר את הסף של 20 איש? הרי בצ'יק, אם אתה עכשיו שיתפת ל-100 איש, צריכים היה להיות פה 1,000 צופים. יש הגבלה של משטרת ישראל, השבק, הפיסטוק, שמגבילה את התפוצה של השידורים האלה. אבל זה לא יעזור להם. ולכן אני אומר לכם לשתף, כי אתם צריכים להיות הלוחמים האמיתיים. אם אתה עכשיו שולח בוואטסאפ, יש לך לפחות בן דוד, בדודה, יש לך בן אדם אחד שווה 6 אנשים מינימום. יש פה 20 איש, 20 כפול, שצריך להיות 120. ה-120 זה מעניין אותם, ישתפו לעוד 6 אנשים, זה יגיע ל-1,000. הם מגבילים. את חיים עיקר הם בטח מגבילים. היחידי בעולם שנשלח על ידי מישהו מאוד מאוד חזק, שהיום הוא מלאך, שמביא לעם ישראל את האמת ומציל אותם. ואתם אלה שמקשיבים, לא משתפים פעולה. זאת אומרת, יש כאן אנשים שהם, מבחינת הרעיון, מישהי אפילו דיברתי אתמול עם איזו אישה, היא אומרת לך, אני רואה שאתה זועק ומתחנן שאנשים יצילו את עצמם. כך היא אומרת לי. כי כשאני אומר להם, תתרמו, תאסרו, תיתנו צדקה, יש חסימה. עכשיו, זה חסימה לאנשים שאתה נמצא איתם ורואה אותם, עולים להר ציון. בא, זורק לך 100 שקל, זורק לך 50 שקל, אתה מבייש את עצמך, אתה מבייש אותי, ואל תביא. אני אסביר לכם למה. כי פה, איפה בת שבע? לא נמצאת ב... אני אסביר לכם למה. בשביל לחיות בישראל צריך מינימום 10,000 שקל, 5,000 שקל לאדם, 10,000 שקל לזוג. המציאות של אפילו התמחוי הכי גדול לקבל ביטוח לאומי שבסביבות ה-5,000 שקל שאתה נזקק. אתה חייב להוציא מה-5,500. ובמשך השנה, מאדר לניסן, 6,000 שקל. שאתה נצרך. מכיוון שרוב האנשים שצופים הם לא נצרכים של ביטוח לאומי, הם עובדים. אז השכר שלהם בהכרח חייב להיות מינימום 7,000-8,000 שקל. כי אם פחות מזה הם לא ילכו לעבוד. אז זאת אומרת ש-700 שקל בחודש זה המינימום שהייתם צריכים לעלות להר ציון או לתרום. וזה בלי תוספת תרומה וצדקה. כי מה אנחנו עושים? אתה מחויב, כי השם אומר לך, בזה אני, שאתה תיאסר, אני מביא לך את הגאולה. וכשאתה תיתן צדקה, אני מציל לך את החיים. כל מצווה שתעשה, תניח תפילים, תעביר סקנת הכביש, לא יודע מה תעשה, מצוות, תדקדק במצוות, המצווה תופסת בלוח שלך, בלוס שלך, מה שנקרא, בתיק האישי שלך, ליום אחד, אולי יומיים. מצוות צדקה מחזיקה לפעמים חודש. מראש חודש לחודש, אתה או את מוגנים שלא יקרה לכם כלום. אז איך אתם לא מביאים מעשרות? אתה מרוויח מינימום 10,000 שקל, אתה צריך להביא 1,000 שקל. למה אתה ב-100? מה הקמצנות הזאת? מה, אתה רוצה לצחוק עליי? הרי אנחנו אנשים לא טיפשים עד כדי כך. אני רוצה להציל אותך או אותך. אז אתה לא רוצה להינצל? אז תדעו לכם, הבאנו את זה ממלאכי, קראנו והקראנו לכם, אמרנו לכם, תראו, עכשיו, בשבת הגדול, קראו את זה בכל בתי הכנסיות, וכל האלה ששמעו והקשיבו, במיוחד אלה שמקשיבים לשידור ולשיעורים האלה, שמעו וידעו את זה. ואומר לך, הביאו, ותשים להם, אני אומר לך, אם תשים להם, הביאו את כל המעשר אל בית האוצר. מה זה בית האוצר של היום? זה בהר ציון, נכון? מי עולה להר ציון בראש חודש? היחידי בעולם כולו, במקום הכי קדוש, זה אני ואתם שבאים. אז איך אתה לא מביא את כל המעשר אל בית האוצר? אני שואל אתכם אחד אחד. למה אתם לא אוהבים? והיית ערב בביתי, זאת אומרת, ובחנוני נעבסות, אמר השם צבאות. אם לא אבטח לכם את ארובות השמיים וריקותי לכם ברכת בידי. חיים עיקר בא לזכות אותך.
ברגע שאתה תיתן את המעשר ויפתח אולפן ויהיו תביעות נגד הממשל ופרסומים, זאת אומרת, אם עולים 100 איש וצריכים להביא כל אחד 1,000 איש, 1,000 שקל, אז זאת אומרת, צריך שיהיה 100,000 שקל. ואני יוצא עם 300 שקל. זה לא יכול להיות. אתם צוחקים מעצמך ומבורא עולם. יום רביעי, אל תבואו אם אתם לא מביאים מעשרות, עד כדי כך, בשביל שלא תתבזו שם. אני לא צוחק. על כל השנה שלך שלא הסרת, או הסרת. זה לא, אין לך הנחות, כי אז אתה סתם בא להתבדר, לקבל, אתה חושב שתקבל קדושה, לא תקבל כלום. גם הברכה, אין לך כלי לתפוס. מה שמחבר מן אנשים, זה הדמים. הוא אומר, במק ואנוכה, תראו מה שהוא שלח פה. זה נמצא במלאכים, בספר מלאכי, שאומר לך, שהוא אומר לך, שובו אליי ואשוב אליכם. ואז הוא אומר, שואלים אותו במה? איך נשוב אליך? מהי התשובה? הוא אומר, היקבע אדם אלוהים, אתה יכול להיות לאלוהים. כי אתם קובעים אותי, אתם, במעשים שלכם. ואז אתם שואלים, אתה יודע מה, בוא, אנחנו לא מספיק חכמים, במה קבענוך? במה אתם קובעים אותי? הוא עונה להם, המעשר והתרומה. אז אם את או אתה לא מעשרים כל חודש, למי שמציל לכם את החיים, אל תבואו, אל תיכנסו לשיעור הזה. אל תבואו. אין לי יכולת לעזור לכם. המידע שאתם תיקחו ישמש נגדכם, כי הוא לא יהיה לו קר אחיזה, לא יהיה לו כלי. זאת אומרת, שזה יהיה לך בלבול. זה אני אומר, מזהיר, התרומה, הצדקה והמעשר, תציל אתכם במלחמה הזאת שעכשיו הולכת להיות. כל רגע, ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אני הולך לסחור מקום, מבקש לאולפן, אני כבר חודשים רץ. הנה חיים יכול להעיד. אני כל יום רואה לפחות 2-3 מקומות, חצי מהיום שלי הולך, היום למשל, יותר מחצי מהיום שלי, לחפש מקום. ואין לי תקציב. אין לי תקציב בשביל להתחייב לשנה. כי להחזיק אולפן ולשדר, ועם ציודים ועם הכל, עולה לפחות 30,000 שקל בחודש. זה לא סכום גדול. כי אם יש פה ומגיעים, אתה יכול לראות שרואים 100 צופים, אם כל אחד היה מוציא את המעשר שלו, שזה 500 שקל, אי אפשר פחות. היה לי בקופה 50,000 שקל, ומחר אתם רואים אולפן שידור, ואתם רואים כוח עצום שפועל נגד המערכות שלהם. כולל תביעות משפטיות נגד שרים, נגד שדרנים, נגד מי שאתם לא רוצים. כי ככה זה עולה. והמכה הראשונה במצרים היא מכת דם. אתם חושבים שמתעסקים בדם, מים הופכים לדם? זה ממש לא שם. העסק האמיתי, דם זה דמים, דם זה כסף. אם אתה רוצה להיות אחים בדם, אתה חייב או חייבת להביא מדמך, כמו שאני נותן את דמי עבור עם ישראל, או החלבן הזה שפה בתמונה, נותן את דמו ונתן את דמו על עם ישראל, ככה אתם צריכים להיות. זה נקרא להיות שותפים לדרך. זה נקרא להיות דם בדם, ברית דמים. הוא אומר לך, יש לך הוכחה יותר גדולה מהתורה או מהנביאים, הוא אומר לך, תשמע, אתה רוצה לעשות תשובה, אתה רוצה להינצל, אתה רוצה להיות שארית הפלטה, בחנונינה בזאת. לא רק זה שאני אציל לך את החיים, אני אהפוך אותך לאיש עשיר. אז תגיד, איך אני אקבל ביטוח לאומי 5,000 שקל? אני אתן 500, לא יהיה לי מה לאכול. שקר וכזב. אתה מאמין בשכל. שכל זה אותיות כשל. מכשיל אותך השכל. כשאתה רוצה לעבוד, איך אמרנו בתחילת השיעור, לעבוד את השם, תעבוד בלי שכל, בלי כשל, תעבוד באמונה. מתוך רצף של אמיתות שנמצאות בתנך עצמו.
תורה, נביאים, כתובים. אומר לך, הדבר המצווה היחידה בעולם, שהוא אומר לך, בחנוני נא בזאת עם מצוות המעשר. אני אומר עוד פעם, אם יעלו, אני אוהב את כולכם, אבל אם תעלו ולא תביאו מעשר, אל תבואו. מצידי שאני אהיה עם שני אנשים. מעשר, לא 50, לא 20, לא 100, אל תבואו. אני מדבר בשיא הרצינות. כי אתם תצילו את עצמכם וגם תעזרו לעם ישראל. לא באתם פה לשעשועים. באנו פה להציל ולגאול. ולכן הדבר הזה כל כך חשוב שנוכל להבין שאין מה לעשות. הרי אמן, בשביל להשמיד את עם ישראל, אמן של היום, הוא פועל, הוא שוקל כיכרות כסף. 10,000 כיכרות כסף. מי שמשמיד אותך היום זה בלעם הזגג שנקרא ביל גייטס, או הטסלה הזה וכל היצורים האלה, המסכה הזאת, הם באים נגדנו בכסף. הם נקראים מיליארדרים. אם אתה תבוא בכסף נגד הכסף, זה אותו הרעיון, האיכות של כולנו. תביאו אל בית האוצר, שזה הר ציון, והיא טרף בביתי. אני בכסף שלכם, מעשרות שלכם, אני טורף לכם את כל האויבים. אני, זאת אומרת, איך שהאישה הזאת שדיברה איתי אתמול, או שאנשים דברים, חיין, שמע, אתה, איך אתה לא מתייאש? איך אתה ממשיך לבקש והם לא שמים עליך? הם עולים להר ציון, מביאים לך גרוש ברבע. הם בתוך זה, יש ארבעה, חמישה אנשים שעברו את כל הסף של הנתינה, ויש אנשים שהם יודעים להביא את המעשרות שלהם. וזה אנשים קטנים, אם אתם חושבים שזה אנשים שהם מקבלים מאות אלפי שקלים, אבל אני יודע דבר אחד, האיש והאישה, שכל שקל שלה מדוד והיא בזיעת הפה, בזיעת הפיו, מביאים אותו, אלו יביאו את הגאולה, ואלה הנשמות הכי גבוהות שיש בעולם כולו, כולו, בעת הזו. חד וחלק. אז תתחילו להתייחס ברצינות לגאולה של עצמכם ולהצלה של עם ישראל. כי כמה אתם חושבים, אנחנו מדברים פה בלילות ובימים, ואנחנו מעלים חידושים, אבל זה לא שיעור חידושים. זה לא שיעור בידור ולא שיעור רייטינג. אתם רואים כמה הפיסטוק חוסם, כמה בעיות הוא עושה לי מסביב, כל המשטר הזה שפה, מגביל אותך, סוגר לך את הבנקים, כמה, באנו לפתוח עמותה, אתם יודעים, לא, לקח לנו כמעט חצי שנה לפתוח עמותה, שעלתה לנו עד עכשיו קרוב ל-20,000 שקל, בלי שקיבלנו כלום, ואנחנו עוד מוציאים. רק בשביל לפתוח איזו עמותה שנוכל לסחור משרד, או לסחור איזשהו אולפן, או לעשות משהו שנוכל לעבוד. אתם לא מבינים בכלל איך הממסד נלחם איתנו מלחמת חורמה. ולמה? כי אתם לא מצטרפים. אתם לא מצטרפים, אתם לא חלק מהעניין. ואני צריך שאנשים יתנדבו, אני צריך שאנשים יתאחדו, אני צריך לא אני צריך, אתם צריכים. אני רק בשביל לעשות את השליחות שלי, היא מחייבת אחדות. והאחדות זה שאתה מבטל את מה שנקרא, את השכל. תבטל את השכל. ואז אתה תצליח וגם אנחנו נצליח. אני אסכם את השיעור בעוד כמה דקות, או תוך כמה דקות, שתבינו רגע מה התחלתי להגיד ואיפה העסק הזה נמצא, במיוחד שמדובר עכשיו על שנת ה... גם את המילה עצמאות זה מילה שקרית, לא קיימת. יש בהתנשאות שאומרת כוחי ועוצם ידי. בדרך כלל אותו יום העצבנות מלווה בכוחי ובעוצם ידי. איך מראים את כוחי, אותה מנידה?
היא מעלה מטסים של מטוסים, וכולם אומרים, שמע, הכוח הזה, זה מה ששומר עלינו. זה העוצמות שלי. הוא מראה את התצוגה, הלך ללטרון, תראה, טנקים, מרכבה, סימן 3, סימן 4, בינתיים כמה ערבים צולעים עם כיסא גלגלים וקביים, רצחו פה אלפים והביאו 10 מיליון לשיתוק מוחי. כולם משותקים. כל אחד שאתה נמצא עכשיו מפסיד מלחמה. אתה עובר עכשיו טראומות, אתה עם 6 מיליון הרוגים באמצעות זריקות. הזריקות, מי שחטף 2, 3 ו-4, לא יחיה לצערי. לא יחיה. גם היום מתים רק משתיקים. מתים ילדים, נשים, צעירים, שחקנים, מפורסמים, מתים, אתה לא שם לב. ואם הם לא מתים, אז הם מתים בשכל, הם מתים רוחנית, הם לא מתפקדים. והדברים האלה צריכים להבין, 6 מיליון מול 6 מיליון של השואה. רק שהפעם, פעם זה היה בגזי, עכשיו זה בזריקה, גם היום בנידונים למוות, שתדעו, בעולם שלהם, של האילומינצים, זאת אומרת, יש לך שאתה, מישהו, כשמישהו, לא אתה חושב, כשמישהו מהגויים נידון למוות, שואלים אותו לבחור, או שהשופט מחליט, איזה סוג של מוות. אז הסוגים של המוות זה גז, זה זריקה, כיסא חשמלי, ויריה, ותליה. אלה הסוגים שהוא צריך לבחור, איך הוא רוצה למות. אז אתם בחרתם את הזריקה. כי אלה שקיבלו אותה, זה הסוג של המוות שנתנו לכם. אז אלה שנשארו עכשיו מתים מיריות. החיילים שמתים עכשיו, הם מתים מזה שיורים בהם. זאת אומרת, זה גזר דין מוות שהשטן פורע. והם הולכים למוות שלהם מתוך ידיעה. הרי אם אתה קצין, ואת מי שהיה קצין, הוא מבין שהוא מפקד, הוא מבין שהוא בשר תותחים. מה אתה חושב? אתה חשוף בעזה. פתאום אתה רואה את הטנק מתרומם באוויר, אתה רואה את אנשים, מי שראה את הסרטונים האלה, עומדים לך חיילים, פתאום תוך דקה הם שוכבים בחול ונהרגים. דקה, מישהו צילם שם ופתאום פיצצו אותם, אז זה יצא בדיוק במצלמה. זאת אומרת, הם מתים כי הם בשר תותחים. מי מכניס חיילים לעזה? את עזה יכולת להשבית תוך שבוע, ניתקת להם את החשמל, את הדלק, את האוכל, את המים, חיסלת אותם. מהים פגזים, מהאוויר פגזים. אין אז, אבל כל פה מתוכנן לתוך תוכנית שראש הממשלה שלך הוא הבן של הסדר העולמי החדש, הוא חייב להיות כפוף לאותם אלה שמנהלים אותו, כי הם מצמידים לו אקדח לרקה או מממנים אותו, או שהוא חלק מהם. אז זאת אומרת, כשיש לך ראש ממשלה וראשי צבא ואלה שמוכרים אותך, אבל אתה כעם, כאלה שהרית הפלטה שרואה את הנעשה. כתוב על מרדכי היהודי שרק הוא ראה את אשר נעשה. אז הנה, יש לכם פה סוג של שליח של מרדכי היהודי. ואני יודע בוודאות את אשר נעשה. אל תשכחו, עבדתי 20 ומשהו שנה במשרד הביטחון. הייתי לוחם ומכיר טוב את עזה. הייתי מאלה שהקימו את הערוץ השני בתקשורת. החזקתי פה את אחד המשרדים ההפקות הכי גדולים בישראל. זאת אומרת, אני מכיר טוב את העולם הזה. עבדתי עם ראשי העיר, עם ראשי ערים, עבדתי עם מי שאתם לא רוצים, אני מכיר את הפוליטיקה מבפנים. עבדתי עם ההסתדרות בשיא כוחה, שהיא שלטה פה ועדיין שולטת. עבדתי עם הראשים שלהם, לא עוד זוטרים. עבדתי, יעפתי את ביבי מהשולחן, וגם את המוחמד ברח, יעפתי את שתיהם משולחן הממשלה. גם את מוחמד, והבאתי והעליתי, אני והחלבן, אני לא עשיתי כלום, הכל זה הבורא. הייתי שליח להעלות את אריאל שרון, שגם הוא בסוף פישל, אבל הוא גם עשה דברים טובים. זאת אומרת, בין שני הדברים, הגז מול עזה כבר ידוע להם מעל 20 שנה.
הם, לא רק גז יש בעזה, יש גם נפט בעזה, ויש אדמה פוריה בעזה, ויש שם מקורות חקלאים שיכולים לעשות ייצוא במיליארדים חוץ מגז. אז אל תתבלבלו בעזה, זה לא רק עזה, הם השביתו את כל עוטף עזה, שזה בעצם היה מרכז החקלאות שנותן לך מזון. אתה יודע כמה עדרים מסתובבים שם חופשי וערבים לוקחים אותם? אתם יודעים כמה נזק, יש קיבוצים עומדים ריקים ומתבלים שבוזזים אותם, יש עכשיו בצפון ובדרום, זה עוד מעט יגיע אליך הביתה. אתם פשוט לא מודעים שהעם הזה מחוסל. לא, אל תהיו לי שעננים בציון, אומר הנביא, אוי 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 השעננים בציון. אני לא נגעתי ברפח הזה, אני אעשה על זה שיעור מחר בלי נדר. אשלים את השיעור של היום. או מי שיבוא להר ציון, אני אסביר מה זה רפח בעצם. ומה זה הרפח ניצוצין, שזה בעצם הסיכום של איסוף הניצוצין יהיה ברפח. ואז תהיה פה מלחמה לא פשוטה. אני מניח שהמלחמה תהיה סביב הימים האלה של יום העצבנות. אתה נוגע בשום, אני רוצה רק להסביר לכם משהו על השום. ובכלל על כמה דברים דיברתי על זה בעבר, אני אגע בזה עוד פעם. שום וירק הם סוגים של ירק, הם האנטיביוטיקה בשפה של הנאצים, אילומינאצים. הם הכוח המרפא. יש כמה דברים שיש להם כוחות ריפוי. השמן שמופק מסוגים שונים של צמחים שנקראים שמנים אתריים, יש שמן זית שבהם השתבחה והתברכה ארץ ישראל, והשמן הזה יחד עם הירק, שאחד מסוגי הירק הוא השום, והשום הוא בעצם השורש שיש לו המון סגולות ששומרות עליך להיות במצב טוב ומרופא כל חייך. לא משתמש במילה בריא. הזאתר הוא האזוב המקראי שיחד עם צמח שנקרא רודה, שניהם ביחד פועלים בצורה של תדר כוחני, רוחני, שכדאי שלכל אחד יהיה בבית את הצמח שנקרא רודה, ואת הזאתר, את הצמח עצמו, ולגדל אותם. וזה נותן כוח ושמירה על הבית. כי על כל צמח יש מלאך שאומר לו גדל. והמלאכים האלה הם חזקים יחסית לשאר המלאכים. וגם נגד עין הרע. עכשיו גם, אז שלושת אלה המרכיבים של השום, זאתר, אזוב, יש להם כוחות נגד הכישוף. אם אתה, יש הרבה אנשים שנגד עין הרע, או נגד כישוף, שמים בפתח של הבית באופן קבוע צרור של שומים. זה לא אמונה תפלה. אמרנו, צריך שיהיה שום ישראלי, ושזה יהיה שום טרי. הצד השני שפועל נגדך יודע בדיוק את הערכים שיש בתוך הירוק ובתוך השמנים האלה ובתוך השמן זית. אז מה הוא עשה לך? תשימו לב מה הוא עשה לך. מה עשה לכולנו? מה הוא עשה? משקר אותך, עובד עליך. הוא מייבא בגרוש וחצי שום מארץ סין. אני אספר לכם משהו שיזעזע אתכם. שני דברים שיזעזעו אתכם. בשביל לדשן את האדמה, צריך לזבל אותה בדרך כלל במה שיוצא מבהמות, מהפרות בדרך כלל, כי היציאה של הפרות הגדולים שלה, הם בעצם נותנים, מי שראה פעם את הצועה של הדבר הזה, הוא בעצם רואים את מה שהוא אכל, זאת אומרת, רואים את הסיבים ואת אלה, עכשיו זה משמש את הזיבול האורגני של האדמה עצמה. עכשיו, ועם זה אתה בעצם עודר את האדמה, מערבב אותה עם הדשנים, האדמה מקבלת כוח, ואז היא מביאה את הירק ואת הדברים הטובים. עכשיו, שימו לב מה שאני אומר לכם, זה יזעזע אתכם. בסין, כל השומים שמביאים לארץ מצואת אדם, תקשיבו טוב, זה צריך לזעזע אתכם.
מצואת אדם, כי יש מיליארד סינים, לוקחים את הצואה שלהם ומכניסים אותה לשום ולכל מה שמיובא מסין, בעיקר השום. זאת אומרת, אתה אוכל חרה, הרי זה מושג לאכול חרה, נכון? אתה אוכל חרה. זה מצחיק, אבל זה ככה. אכלנו חרה, אז אוכלים חרה. אם אתה נוגע בשום הסיני, עכשיו, השום הסיני, בנוסף, מוזרק לו חומר אקונומיקה. זאת אומרת, סוג של הזרקה שמלבינה אותו, הוא יוצא בגלל שזה חרה של בני אדם, בצועת בני אדם, אז זאת אומרת שאתה נוכל עכשיו, אתה אוכל עכשיו קונה במסעדה, אתה לא יודע איזה שום הוא עשה. אתה לא יודע, אתה הולך, אתה לא מבין שהשום הסיני, שהוא בעצם מפוצץ פה והוא זול בכוונה, לעומת השום הישראלים שהם חיסלו פה את התעשייה של השום, השום הוא צריך להיות ירוק גדול בגודל של אגרוף סגלגל. זה השום. אתם הבנתם איפה אתם חיים בכלל? עכשיו תראו מה הם עשו עם השמן. עכשיו עוד דבר שנותן לך ברוחני, כל חזל מביאים את השמן זית של ארץ ישראל. אתה הרי נקרא נשמת אדם. נשמת אדם היא עשויה מלהבה של אש. בבית המקדש הקפידו כל יום ויום להעיר, אתה קורא את פיתום הקטורת, אחרי זה אתה קורא בצורת המנורה, אתה מדליק את המנורה. זאת אומרת, לא סתם מדליקים בכל מיני סוגים של, את הקטורת בסוגים של שמנים אתרים, של צמחים שמייצרים שמנים אתרים, וביחד נותנים את הריח העצום, אבל גם את הסגולה של פיתום הקטורת, בתוך האותיות, בתוך המלאכים שמקיפים את אותו ירק, את אותו אזוב, את אותו כל מה שנמצא בנרד והקרקום וכל מה שיש בתוך פיתום הקטורת. אבל זה לא עכשיו הקטע. העניין הוא שפה חייבים להבין. יש פה, אתם זוכרים, אני כתבתי את זה בצחוק, אבל זה האמת. אמרתי שהשנה, הרי כל שנה הולך היהודי ומוכר את כל החמץ שלו לגוי. אז אמרתי, השנה לא צריך למכור לגוי, כי הכל כבר מכור לגוי. כל מפעלי המזון, תנובה שמייצרת 60% מהבשר שלך, מהירק שלך, מהחלב שלך, השתלטה פה על המנידה, היא שייכת לסין. עכשיו, אז זאת אומרת, היא מחזיקה פה עוד הרבה דברים שקשורים למזון, ואתה אפילו לא יודע. אחר כך יש לך את אוסם ואת שטראוס וזוגלובק והאליט וכל היצורים האלה, כל אלה ששולטים פה, כולל הקולה, השתייה. כל אלה נשלטים על ידי גויים, לא שייכים לעם ישראל. ואם היה מישהו שהיה לו מפעל תחינה או מפעל זה, הם קנו ממנו בסכום יותר גבוה. אני אתן לכם דוגמה. יש מחלבה אחת בישראל שהיא עדיין פרטית, מחלבה גדולה אני מתכוון. קוראים לה מחלבות גדי, המחלבה שהאחים של רבי חיים כהן החלבן, למה הוא נקרא חלבן? כי מחלבות גד זה שייכות למשפחה. והוא מייצר את הגבינות הקשות. אתם יודעים שהוא קיבל ומקבל הצעות של פי 3 מהשווי הריאלי? ורק צריך שהוא חס וחלילה יתפתה, וגם המחלבה הפרטית האחרונה שנשארה תהפוך לגויים. אני מקווה שהם לא יתפתו. מתפלל גם שלא יתפתו. עכשיו תראו, אם הצלחתם להבין איפה אנחנו חיים בפלנטה הזאת, זאת אומרת, אמרנו, לא צריך למכור לגוי, כי כבר הכל מכור לגוי. אנחנו נשלטים על ידי גויים, וגם חלק מהדברים שעשו בעוטף עזה ובצפון זה לפגוע בחקלאים, זה בעצם לחסל פה את המזון שמגיע מאדמתה של ארץ ישראל, וגם למנוע גישה לאדמה הזאת. והאדמה הזאת שייכת לבני ישראל, לך ולך ולי, לא לבדואים בנגב, לא לסינים בנגב, לא לכל מי שהשתלט פה. הכל, גם הרמי לוי הזה, הכל שייך לגויים. מה נראה לכם? שהוא בעצם יכול היה להיות מעצמה כזאת? הם משתמשים באדם פשוט
כמו שמשתמשים בכל מיני כאלה ואומרים, זה רמי לוי. עכשיו הוא הולך לקנות את הדואר. מי מוכר דואר? דואר זה הדבר הכי חשוב, יש בו בנק, היחידי שהוא לא תחת בקרה שלטונית, שיכול בעצם לייצר, דואר הוא גם דואר בינלאומי. מי מוכר דואר לבן אדם פרטי או לגוף פרטי? אין כזה אח ורע בעולם. לדואר יש חוקי הדואר הבינלאומיים, והדואר הוא הדבר היחידי שנותן לך לפעול. ברגע שהדואר הזה נשלט, אנשים צריכים לצאת נגד זה. היה צריך להגיש עכשיו בקשות, לעורר את האנשים שם שבדואר, ולהגיד להם, תדעו שמוכרים אתכם, מוכרים חלק מהשאריות של המנידה, כי את הנמלים, מי מוכר נמל? מי מוכר נמל? מי מוכר את מפעלי הגז? מי מוכר את מפעלי המלח? יש מחיר למלח? הרי זה היה ייצוא של ישראל מאז ומעולם, עוד בתקופה ההיא. המלח זה חומר משמר, זה חומר ש... והיום הוא מלח מאונדס. כשאתה קונה מלח, תסתכל, כתוב שיש בו חומרים. זאת אומרת, זה לא מלח טבעי. כל ואלה שאומרים לך, אם עלה יש מלח, תסתכלו כמה אי יש במלח. אתה צריך לקנות, עכשיו המלח עם האי הזה יוצר לך סכרת, יוצרים לך מחלות. תראו, אני העליתי סדרה, מה יש באוריאו, מה יש בקוקה קולה, מה יש בנקניק, מה יש, תשימו לב כמה סרטונים אני מעלה, תדעו שהקיר של חיים עיקר זה הצלה, ותיכנסו ותפיצו את מה שיש בו, ותביאו דברים בשם אומרם. אתה אומר אין להם זכות, אבל הם בעלי המנידה. הרי המנידה הזאת, אני התחלתי להגיד שזה, איך זה עובד. אבל זה עוד שיעור ואני לא רוצה להמשיך את זה להרבה יותר מאוחר, כי התחלנו מוקדם היום. זאת אומרת, אני מוגבל, אני לא רוצה שזה, למרות שהוא יכול להיות מעניין, אבל יש המון דברים. ואנחנו צריכים לשדל גם בבוקר. אבל את כל זה אני אוכל לעשות רק אם תתרמו. רק אם תהיו ותביאו, הרי כל אחד מכם יש לו אח. יש לו בן דוד, יש לו חבר. תגיד לו, תשמע, בוא, יש בחור בשם סיימון, סיימון היה צריך להביא, אמר לי, תשמע, אני מוגבל, אני כולה עובד שכיר. מה עשה? הלך לעשרה חברים שלו, והתרים אותם. למה שלא תעשה את זה? למה שלא תעשה את זה? תתרימי את השכנה, את החבר, תגיד, תשמע, צדקה. צריכים לתת צדקה, להקים פה, להציל את עם ישראל. את יכולה לאסוף ככה 1,000 שקל בדקה, מעשרה אנשים, מהבן דוד שלך, מאמא שלך, מאחותך, מה הבעיה? תתתי 100 שקל, תתתי 200 שקל, לא שואלים אותך, צדקה. שים במעטפה, תביא. ככה מתקדמים. אנחנו נלחמים בכסף מול כסף. אמן אומר לך, תקדימו שיקלכם לשקליו. אם אתה רוצה להבין איך ניצלים, ויש לכם פה היום כוח מוביל שיכול להביא את הדברים, זאת אומרת, אנחנו פה בשליחות, אנחנו, אין לנו שום דבר מעצמנו. חיים מכוס מים, מלחמניה בבוקר ועוד איזשהו... זה כל מה שאנחנו חיים. לא צריך אבל בדברים האלה חייבים להבין. אנחנו נמצאים במצב הכי קשה שהיינו פה אי פעם מאז אותה הקמה של מדינה. אבל מי שיוחז בבורא עולם, מי שמבין שהוולד עומד לצאת, התולדה של אותו זמן, תולדת זמן, היא קורית כרגע בעזרת השם. ותדעו לכם, שהיום, יום הכפירה הזה, שנקרא יום העצם עוד, הוא בעצם היום, לדעתי, עוד פעם לדעתי, תחושתי, זה, וגם אני מקווה שזה באמת יהיה, זה צריך לצאת סביב הימים של עצמאות, יום הזיכרון, יום השואה, יום הקמת המנידה הזאת, זאת אומרת, בשלושה ימים האלה צריך לקרות משהו, אולי 4 ימים, צריך לקרות משהו, כניסה לרפיח, מלחמה אזורית, צפון, לא יודע מה, אני לא... אנחנו עושים, לוקחים את המשוואה הפנימית שנוגעת בזמנים, כי מלחמה חייבת להיות. ומלחמה היא לטובתנו בסוף. המלחמה שיש היום היא לרעתנו. אבל מלחמה שהיא באמת מלחמה, זה שאתה או את צריכים לקום ולהילחם, זה המלחמה האמיתית. כי זה הסוף. זהו, זה הסוף, לא יהיו יותר מלחמות. הקדוש ברוך הוא הולך לפרוע מהגויים. הוא מקים לתחייה, הוא כבר הקים אותם, הם גם נמצאים פה. אתה לא יכול לדעת אם כל אחד בשלטון היום
הוא טיטוס או כל מיני צוררי היהודים שהיו בכל הזמנים. הם נמצאים פה על אדמת ישראל והם פועלים פה. רמי לוי הוא סך הכל בובה על חוט. הם לא היו נותנים לאף אדם פרטי להחזיק מעצמה כלכלית, מיוחד שלו של מזון. רמי לוי השתמשו בשם שלו והזרימו לו מיליארדים דרך הבנקים, וגם היום עושים את זה שיקנה פה הרבה חברות. למה? כי הוא לגיטימי. הוא לגיטימי מבחינת הציבור, הוא לא נחשב לעשרת המשפחות השולטות, וכאילו הכניסו שחקן זר, אבל הוא נשלט על ידם. מה זאת אומרת, את לא מבינה שהוא לא יכול היה לעולם, לא ברמת האישיות שלו ולא ברמת הכוח הכלכלי שהוא מחזיק, להגיע למה שהוא מחזיק? זה הרי ברור, לא? הרי אנחנו היום, כל אחד, אני למשל, כאדם פרטי, הייתי יורש, עדיין יורש, של סכום בהרבה כסף, שאין לאף אזרח כמעט במדינה את הכמות הזאת של רכוש בשווי כסף. אז הם החליטו לחסל אותי. החליטו לעשוק אותי, לגנוב אותי, זאת אומרת, שמירה אלוקית ששמרה עליי בשביל שאני אמשיך לחיות ולדבר, יחזיקו אותי בחיים. אבל הם גמרו אותי בזה שהם לקחו לי את כל מה שיש לי ומה שאין לי. זאת אומרת, אני כחיים, אני לא מוריד מערכי, שווה מולם מיליארדים. זה אולי נשמע לכם מופרך, אבל זאת המלחמה שלי. האישית, היא לא קשורה למה שאני עושה פה, אבל אתה יכול להבין שאם אתה חי בתוך מערכת, הרי כשאני הלכתי להילחם, היום אני רואה את הלוחמים המסכנים האלה בעזה, ואני אומר, תשמע, אני הייתי גם מורעל כזה, באתי לצבא, לוחם, עם כל הציודים, אתה מתנדב ליחידה מובחרת. אם אני הייתי יודע בגיל 18, 19, 20, שאני הולך לגדל פה מפלצות כמו הבגץ, כמו דוד לאו, כמו יורם שקד, כמו כל הגנבים והעושקים הארורים האלה, כמו אסתר ההפך מחיות, כמו ליצורים האלה, אם הייתי יודע, בחיים לא הייתי מחזיק רובה, לא הייתי נלחם בשביל שהם יקימו פה את המנידה הכי מושחתת בעולם כולו. כי כשעם ישראל יורד, הוא יורד הכי נמוך שאפשר. בשביל זה ים המלח, שהוא סדום, כתוב שהוא המקום הכי נמוך בעולם. למה? כי המלח, שתבינו, המלח זאת אותיות לחם. כתוב, הוא אומר, לכו ילחמו בלחמי. זאת אומרת, בתוך התורה יש אפילו עיר שקוראים לה בית לחם, ומשם מתחיל כל העסק. זאת אומרת, יש בית לחם יהודה. אגב, כשאנחנו עולים לאר ציון, אנחנו מתקנים באמצעות הלחם. הלחם שאתה קונה או אופה או אופה ולחמניות ופיתות, שאתם מביאות ואופים בעצמכם, ומביאים לאר ציון, זה תיקון עצום בשמיים. זאת אומרת, מי שעכשיו עושה הפרשת חלה, או משתתפת בהפרשת חלה, תיקון עצום בשמיים. זאת אומרת, נשים צדקניות הן אלו שמביאות את הגאולה. זאת אומרת, לכן גם אתם יכולים לראות בוודאות שיש יותר נשים מגברים באר ציון. זאת אומרת, והנשים מתמידות, לא משנה להם גשם, רעב, באים מנהריה, באים מקצה העולם. היו כאלה שמגיעים, חיים, הבאתי לך תרומה. הגיע מנהריה בשביל לתת את התרומה ולחזור, כי הבת שלה השאירה אותה לבד. יש הרבה דברים כאלה, אבל זה בשמיים. השם מביא את כל הפמליה ואומר להם, תראו איזה אנשים יש בעם ישראל. במיוחד תראו את הנשים. תראו את הצדקניות שעוזבות ובאות ולוקחות ויודעות את הכוח העצום שיש בהפרשת חלה והתפילות שבוקעות שם. אני אומר לכם שכל אישה שנמצאת בהפרשת חלה כזאת קנתה עולם הבא וקיבלה תעודת ביטוח לכל ימי חייה בעולם הזה ובעולם הבא. אז זה רק שתיקחו בחשבון מה המעלה של נשים שעולות לאר ציון, שבאות, אז העניין שלה, למה אתה לוקח את כל תפילה,
או כל דבר שיש בו בשתה או סעודה, חייב שיהיה בו לחם. זאת אומרת, בלחם יש את האותיות של מחל, שהקדוש ברוך הוא מוכה לך, את עשית הפרשת חלה, מחל לך על התיקון של האישה חווה, שבעצם אתה או את מתקנת את העולם כולו, בזה שאז בלחם, בהפרשת חלה, זה חלה, זה מלשון תחילת העולם, חלתו של העולם, הרי העולם התחיל עם חווה שפגעה בלחם, אכלה מעץ הדעת טוב הרע, כתוב שאני יודע שהעץ הזה היה עץ של שעורים וחיטה, חיטה מלשון חטא, זאת אומרת החיטה והגפן היו עץ אחד, הרי כתוב שעץ, היו עץ שמעורבבים בו כמה סוגים, עץ שהיה בו תאנה, שהיה בו את את החיטה ואת גם את התמר אומרים, וגם את הזמנו החיטה היא העיקרי שם, ובגלל אותה חיטה, בגלל אותה תיקון של אותה חיטה, שזה תיקון החטא, אז יש הפרשת חלה. זאת אומרת שאתה פורש מהחטא, ואתה בעצם עם האישה והברכות שמברכות על אותה הפרשת חלה, במיוחד בראש חודש, במיוחד בערב שבת, ערב ראש חודש יותר חזק וגדול משבת. זאת אומרת, מי שבא ועושה הפרשת חלה בערב ראש חודש, היא יוצרת כוח עצום בשמיים, והיא מצילה, בגלל שהר ציון שמה מרכז כל הכוח שיורד לעולם. אז זאת אומרת, ברגע שמצויים אותם אנשים בערב ראש חודש, שבאים בהזמנה אישית של כל אחד ואחת, כי מי שלא בא, אין לו פשוט זכויות. זה לא שלא היה מי שישבור לך על הילדים, זה לא שלא היה לך תחבורה, זה יצר הרע גדול, שבגלל שכל אלה שמונעים מעצמם ואת עצמם מלעלות להר ציון, למרות שהוזמנו, צפו בשידור, הוזמנו. זאת אומרת, יש פה עכשיו, יצפו בשידור הזה 1,000 איש בממוצע, כי ככה כותב הפייסבוק, 1,000 צפיות, או 1,200, או 800, אבל לא משנה, זה לא הכמות. זאת אומרת, 70-80% היה צריך להיות שם 500 איש בהר ציון. וזאת אומרת שאין להם זכויות. זאת אומרת ש... הרי מי מזמין אתכם? דוד המלך, הנה, אתה מוצא דרך להגיע. אתה בא מבאר שבע, אתה בא מנהריה. מה קרה? מה זה? אתם יודעים שיש פה 1,000,000 תיירים שנכנסים לישראל רק בשביל להגיע להר ציון ולכותל? שזה אותו הר ציון? אז הם באים, ואתם שזה ליד הבית שלכם, ושיש לכם את הזכות הכי גדולה, אתם לא באים. זאת אומרת, אני לא מדבר על אלה שבאים באופן כך, מדבר על אלה ששומעים, מוזמנים ולא מגיעים. בואו ניקח את הרשימה, נכין אותה, ונראה מי יגיע ביום רביעי. אז אנחנו יודעים, בלי להכין את הרשימה, הרי אני רואה את האנשים שצופים, ואז אני אומר, למה אתם לא עליתם? וגם אם עליתם, אז יש אנשים שבאים, נותנים הנשמה, באים, הולכים, קונים את היין, בלי הביסולפית, הביסולפית זה רעל. אז אני אומר לכם, כל היינות בישראל בעצם מורלים וגם לא חוקיים מבחינת הדת, מה זה לא חוקי? לא כשר. וכל מה שאתם שותים בפסח, זה פשוט לא עשיתם, לא יצאתם כדי חובה. מי ששתה את כל השמות האלה, לא רוצה לעשות להם פרסום, אבל שמה שנקרא מיץ ענבים ולסוגיו, שרק מעט מאוד הם מיץ ענבים, וזה לא נחשב עדיין יין. יין חייב להיות יין אמיתי ובלי שום חומר נוסף. היום משרד המחלות לא נותן לך לייצר מים בלי שתכניס את הרעל שנקרא ביסולפית. זאת אומרת, עכשיו, אז תבינו שהם ייצרו פה, מייצרים פה מאכלים וינות שהיין הוא גם כן חלק מהתיקון. זאת אומרת, גם בחלות הם נוגעים. זאת אומרת, הבצק הלבן, אני מציע גם לאלה שאוכלים לחם של ימעיטו בה בצק הלבן. הבצק הלבן הוא בעצם סוג של מוטציה של חיטה, של החלק הלא טוב שבחיטה, שתדעו. הם לקחו את הדברים הכי לא טובים בשביל לעשות את האנשים חולים. זאת אומרת, אתם צריכים לחפש לחם מלא. לחם מלא ושיהיה רצוי שיהיה בלי סוכר.
כי מכניסים בו כמויות גדולות של סוכר, ולכן אני מציע לאנשים לאפות לבד בבית, מיוחד את החלות של שבת, כי בשבת אתה מצווה לאכול הרבה לחם. זאת אומרת, אם אתה אוכל היום 3 סעודות או 4 סעודות, זה נכון בשבת, אז רצוי שהלחם יהיה לחם מלא, ורצוי שזה יהיה מלחם שאתם עושים לבד. וכשאתה עושה לבד, אתה שולט בכמויות של האוכל שאתה שם. נכון, גם היין שלנו, זאת אומרת, יין של ארץ ישראל הטוב, הם בכוונה מעבירים אותו לחול, זה לא רק את היין הזה, אלא גם את הפירות הטובים של ארץ ישראל. זאת אומרת, אתה לא נהנה מהם בגלל שהם עשו לך בכוונה. אתה מקבל פה את הברכות בדרך כלל, בפירות וירקות. אז כדאי ש... הביסולפית, זה לא, זה... אי אפשר לסנן אותו. הביסולפית זה חומר שעשוי מפחם או סוג כזה מסוים של תהליך כימי, שהם אומרים שהוא שומר על היין שלא יחמיץ. בגלל שסוג הענבים הם מוטציות מהונדסות, ברוב המקרים, אז היין הופך לחומץ. בשביל שהוא לא יהפוך לחומץ, הם מכניסים סוג של גופרית, פחם וחומרים כימיים מעורבבים, והם קוראים לו ביסולפית. הביסולפית הזה שנכנס לתוך היין, גומר והורג את מי ששותה אותו ואת היין עצמו. תשימו לב שאתם שותים יין, עושה לכם צריבה פה בגרון. כשאתה שותה יין בלי ביסולפית, או יין תוצרת בית, מי שמבין ביין, אין לך, זה יורד לך בגרון. אותו דבר גם ב... יש עוד סוגים של משקאות, אבל שרק שתדעו, זה לא שמרים מטוסים, זה משהו אחר שמרים מטוסים, זה גופרית וזה פחם. תבזור, מה זה ביסולפית? איפה חיים פה? חיים ניסי. זה חומר משמר, אבל חומר קטלני. כמו שאתה היום שותה מים, בבקבוק מים, כתוב לך שיש בו רעל. זה נקרא פלואור, טיפול באור. והפלואור וטיפלו באור הוא בעצם גם הערק, שתדעי, הערק המתועס שמכירים, צריך, אני אתן לך לטעום, הערק שעושים בבית, הוא הערק אישי, ותתמיד, תבדילי בין הערק של ה... הערק שמוכרים בחנויות, זאת אומרת, הרוב, לא, יש הערק טוב, שלא שכולם גרועים, אבל כשאתה תואם את הערק הביתי, יש לנו את... תראו, נגענו בשיעור הזה, אז את יודעת מה אבא שלך היה מכין, אין מה להשוות לה. סבא שלי בזמנו פתח פה מפעל לערק, לפני 70 שנה. על בנתניה, מפעל לערק, לכל מיני, אתם זוכרים פעם היה ברנדי, 777. מי שזוכר, לא יודע איך זה היה עוד היה. בקיצור, אז זהו, זה הערק האמיתי שעושים בבית, אפשר לעשות אותו גם מאתרוגים, ואפשר לעשות אותו מאניס, שזה הערק הכי טעים מאניס. זה לא קל, את רוב הערק עושים מאניס, אבל החוזק האלכוהולי שהם מוסיפים או שהם מייצרים, הוא בעצם יכול לעשות פגם במוצר. ואתם רואים, אנחנו מדברים פה רק על מוצר אחד, אפשר לדבר כמה שעות ולהביא לכם את כל מה שקורה. עכשיו, כל מה שהבאתי לכם עכשיו, אני רק אגיד לכם שתבינו למה אומרים, תקחו דבר אחר שאתם לא יודעים. היין האמיתי של ארץ ישראל, חייב היה להיות מזוג
מה זה המילה מיזוג? תצא ותיכנס עם השיעור. שיעור שהוא נתקע זה חבלה של הפיסטוק. תצא ותיכנס אם הוא נתקע לך כל רגע. הבירה גם כן, השמרי בירה והלטת בעייתיים היום בבירות. גם פה הם חיבלו. זאת אומרת, אין מוצר מזון שהם לא חיבלו. בואו נתחיל מהסוף. אם אתה רוצה לקנות משהו, שמן זית, לך לבית הבד. התרגיל שהם עושים היום, למשל בשמן, שמן זית, זה כשהם אומרים, כותבים עליו תוצרת ישראל, כמו יד מרדכי, כמו גלמה, זה שקר. תסתכל למטה, תראה האיחוד האירופי. תבינו איך משקרים את האנשים. השמן הוא רק מוכנס לבקבוק. כשהשמן מספרד או המעובב מכל מיני ארצות מוכנס לבקבוק, אז זה נקרא תוצרת ישראל, כי ייצרו, הכניסו איזה פועל או איזה, הכניס את השמן לבקבוק. זה נקרא תוצרת ישראל, שזה שקר מוחלט, ואת אלה צריך לעשות נגדם תביעה. כל מי שמשקר ומוכר לאלפי או למיליוני אנשים חומר שהוא שקר, צריך לתבוע אותו. אבל אין מי שיתבע, כי כל המערכת המשפט שייכת להם. ואז יגידו לך, פוסלים אותך על הסף כשאתה בא, אז מה אתה עושה? אתה צריך לעשות, לקחת 100,000 או 10,000 איש שיהיו חתומים על התביעה, אז תהיה להם בעיה, וה10,000 האלה יבואו לבית המשפט. רק ביום שאתה תבין שהזמן שאתה כל כך צריך אותו בשביל ללכת לעבודה, להיות עבד לפרעה של מצרים של היום, אם אתה תשקיע את זה בלבוא לבתי המשפח זבל שלהם, אתה תלצח אותם. כי הם לא יודעים להתמודד עם כמויות שבאים בצורה פשוטה. הכנסת לי למים, אני קניתי לך מים, אני ביקשתי לך פלואור, מי אתה בכלל שתכניס לי? אני ביקשתי לך מים. אז אתה בשביל לעשות את זה חייבת להיות מלחמה. ובאותה מלחמה צריכים לקום אותם אנשים שסוף סוף לא יקומו לעבודה. ויבינו שאפשר לחיות גם בלי לשלם או נתק למיסים למנידה המחורפנת הזאת. ויכולים להבין שאתה הוא, הם הרי הם לא קבעו דיקטטורה, וגם הם לא יכולים לקבוע דיקטטורה כי הם מיעוט. אבל הם עובדים עליך ואתה חי בדיקטטורה, ואם הם אמרו שיש דמוקרטיה, זאת אומרת, יש חופש הביטוי, יש חופש המשפט, יש חופש האנשים, אז זאת אומרת, אתה תיקח את מה שהם חרטו על הדגל היווני שלהם, שהוא שקר, זה דמוקרטיה, ותלך ותקום, ולא רק תשמע את חיים עיקר מדבר, ותגיד לי, הוא צודק ו100% נכון, זה לא, אנחנו לא פה עכשיו באנו לשכנע מישהו, אנחנו באנו לעשות שינוי. ואם אתה או את רוצים לעשות שינוי, אין לך עכשיו זמן, תוציא כסף. יש לך זמן, בוא תתנדב. בוא תגיד, אני נותן 4 שעות שבועיות. אני נותנת 6 שעות. תגידי. אני אבוא לאן שתגיד לי. אני אגיד לך, תעשי ככה, תשבי בבית, תעשי ככה, תעשי ככה. תתחילו לעשות. ואז אתה מתחיל להפעיל מנוע שפועל. והם לא יכולים לפגוע בך, כי ברגע שיש 1,000 איש, אז גם אם אתה תצא, אז יבוא אחר, ואם אתה מבין, אתה עושה את זה בצורה מעגלית כזאת, כמו שהם עובדים. ולכן, אתה או את חייבים לקבל את הזכויות שלכם ואת האמת, ולא את השקר. הביוב הזה ששולט במנידה הזאת, הוא בעצם סוג של אמן שנמצא פה בארץ, סוגדים לו, סוג של מלך שקר, משיח שקר, שמחר ומוכר אותך כל דקה, מחר ומוכר זה אומר, הורג אותך. מבצע הרג. אם תבין, תראה סרטונים, שהבן אדם, הוא והקיביני בנט, ויחד עם סמוטריץ' ויחד עם כל היצורים שנמצאים,
חיסלו פה מיליונים של אנשים בלהכריח אותם במגפה מדומיינת שלא הייתה מעולם, לקחת זריקות רעל ולגמור לך את החיים. זאת אומרת, יש היום 6 מיליון שהיטלר והשני שנמצא בישראל, הם אותו דבר, שניהם הרגו 6 מיליון. אז אתה עוד לא רואה אותם מתים, חכה, אתה תראה אותם. כי אתם מסתירים לך, פתאום אתה רואה מודעת אבל שהשכן מת והשכנה מתה וזה קרוב משפחה, אז אתה פתאום קולט. אנחנו יודעים את השיטה שלהם, זה לא... חיים היקר, תארגן כסף. כל מה שצריך זה כסף. תזכור, אמן, הביוב של היום, שוקל נגדך 10,000 כקורות כסף, זה ביליארדים, ונלחם בך עד קלותך. התשובה שלך היא זעקה לבורא, שייתן לך את אותם יכולות שיש להם, כי זה מול זה עשה השם. ואז הוא אומר לך, תשמע, אם אתה הולך בדרכו של השם, אז אחד ממך מניס 100. ו-100 מניסים 10,000. 100 מאוחדים, 10,000 איש אתה יכול להוריד. אז השקל של 100 מול 100 מיליון, או 10,000 שזה מיליונים, מפיל אותם להבטחה אלוקית. הוא אומר לך, כל זה קורה אם בחוקותיי תלכו. ביום שאתה הולך מול כל אויב ותפיליך אשר עליך, התפילים שלך, ואתה מניח כשהן קשרות, ואתה מניח מתוך אמונה, אתה, אסתר זה השכינה, אתה צריך לבקש את השכינה. זאת אומרת, אסתר זה לא אישה, זה השכינה הקדושה. היא אותה איילת, איילת השחר, היא בעצם המנצח על איילת השחר. אתה צריך לבקש את השכינה. השכינה אגב נמצאת איתם בגלות, נמצאת איתנו. המקום שהוא הכי חזק אצל השכינה זה כמובן באזור הר ציון, שזה כל האזור של בית המקדש וקודש קודשים ודוד המלך. זה האסתר של היום. עכשיו, ושם צריך, לזה צריך לשאוף, ועם זה צריך לעבוד. עכשיו, אין, המלחמה פה זה רק כסף, אריה וכל מי שחושב אחרת. זה, אם אריה שווה 10 אנשים שהוא יכול למשוך מהם 1,000 שקל מעשרות, והוא עצמו מביא מעשרות, יש לך 10,000 שקל בקופה בחודש. 1,000 אריה, 10 מיליון. אתה יודע מה אני עושה ב10 מיליון? אני הופך את המנידה הזאת. חיים עיקר, הופך אותה. אני לא צוחק. הופך את המנידה. אנשים לא יודעים, אתם עכשיו עושים פה 100 איש, 1,000 איש, שומעים. חלק מכם יעבירו הלאה. אתם יודעים, כשפרסמתי את החולצות הכחולות האלה, הטורקיז, והבאתי, הם הרי הגבילו, הם מגדרים אותי שלא אצליח להגיע לקהל. אבל מה קרה? השם עזר לי שהורדתי את הפרסום, כתבתי את מה שכתבתי, אבל מישהו אחר הוא זה שהעלה את התמונה. ואני, עכשיו, בגלל שזה היה על שם מישהו אחר, הם רואים חיים עיקר, הם ישר חוסמים. בגלל שזה היה שם של מישהו אחר, זה קפץ תוך 3 שעות ל-170,000 איש. החולצות הכחולות של השב"כ שבעצם חיסלו פה את המסכנים והחטופים. ברור שאנחנו נעשה, אבל אני אומר, כשיש לך, אתה צריך להילחם איתם. להילחם איתם זה עורכי דין, זה כי הם לא ישבו בשקט, אל תשכחו. אתה צריך לדעת כל צעד שאתה עושה. אתה רוצה לעלות סרטון, אתה צריך לפרוץ את החומות של הפיסטוק. אתה צריך לעשות את זה דרך צד שלישי, מפתיע אותם. אתה צריך להילחם איתם, כי הלוגריתמים שלהם עוקב אחריך, ומה שיוצא ממך, אז הוא בעצם מעוקב. אתה רואה, אנשים מנסים, פתאום מפריעים להם, הם רוצים לראות את השידור, משבשים להם. עכשיו, וזה פה מדובר על עשרות, אז תחשוב, הוא מדבר עכשיו עם 100,000 איש. אם אתה מגיע ל-100,000 איש, אתה מגיע כבר לכוח עצום, והם לא ירצו שזה יקרה. אבל הקדוש ברוך הוא רוצה שזה יקרה, וזה יקרה. איך זה יקרה? אנחנו מביאים איתנו את הכוח הכי חזק בעולם, את בורא עולם,
שהוא נתן שליחות והוא בוחן אתכם. הוא רוצה לראות שאנשים שמקשיבים לשליח שלו קמים ועוזרים לעצמם או לאחיהם. אתם מבינים? אז יש לי, אני לא אגיד פה איך מצליח במשפט, אני אומר לאריה היקר, אתה צריך להבין שהשופטים האלה הם ברי תביעה, ואנחנו יכולים לעשות משפט. אני לא רוצה פשוט להאריך פה ולהגיד את התוכניות, כי הרי מקליטים שומעים ויודעים, אז למה לתת להם פה את התשובות? בתחבולות, הוא אמר, בתחבולות תעשה לך מלחמות. אתה רוצה לעשות מלחמה? קודם כל, ביטחון שדה. מה מחזיק את הצבא? ביטחון שדה. סוד, שקט. למה אתה צריך לדבר בשיעוד? כולם שומעים אותך, גם לא בטלפונים. צריך לקחת אנשים נאמנים. שאתה יודע, אתה גם לא יודע מי נאמן, כי יש הרבה אנשים, אתה לא יודע אם הם סוכני ממסד. אני יכול לספר לכם שבחודשים הראשונים שהתגלה, הרי אנחנו התחלנו לפרסם את מה שקורה, אני לא התפרסמתי כי לא הופעתי ויזואלית. הייתי עושה סרטים ואומר לאנשים את כל הבבונים ואיך הם פועלים ומה הדרכים שהם הולכים לחסל פה ומי זה הבלעם הזגג ומי זה כל היצורים האלה. והעלינו המון המון סרטים. ואמרנו שמתוכננת פה מגפה, והיו כל מיני אנשים שראו את הסרטים שאני הפקתי ועשיתי והפצתי, והם פשוט הקימו קבוצות בשמם, ואמרו בוא נלחם במערכת. זאת אומרת, אני הייתי בין הראשונים או הראשון שהפיץ. אחר כך התחברנו לעוד בחור בשם גיא, ו... התחלנו להפיץ, ואז באותה תקופה כשהכירו אותנו כבר ויזואלית, הגענו בערך למיליון כניסות. ברגע שהגענו למיליון כניסות או צפיות, זה לא אומר שמיליון נשראו, זאת אומרת שזה צפיות של לפחות 100 או 200 אלף איש שחזרו על עצמם במשך חודש שלם. זאת אומרת שזה במושגים של רייטינג, זה הביא להם את הביציות, ואז מה שהם עשו, הם פשוט חיסלו את ה... לא אותנו, אולי ניסו, אותי ניסו, אני יודע, לפחות אותי, אני לא יודע מה קרה שם, ניסו לחסל בהרבה אמצעים. אני לא אפרט לכם עכשיו, אבל ניסו להוריד אותי פיזית. אז לא הצליחו, הורידו לי את הכסף, לקחו לי את הבית, לקחו לי את מה שלקחו, לא משנה, לא נכנס עכשיו לסיפור. אני רק שתדעו שאני שילמתי ומשלם מחיר כבד מאוד בשביל לעשות את השליחות הזאת. אבל אין לי עם זה שום בעיה. הכוח הסגולי שיש בבן אדם והשליחות שלו הוא הכוח המנצח. ואתם שמצטרפים למישהו כזה, אתם חלק מהכוח המנצח. העניין פה עכשיו זה זכות הבחירה. אתה מאמין בחיים עיקר או לא מאמין, אתה מזלזל, אתה חושב, יש לך מחשבה שאתה אומר, שמע, אני עכשיו אביא לו 100,000 שקל, מה הוא יעשה איתם? זאת אומרת, ברגע שאתה שואל את זה, אל תביא שקל, כי אין לך אמונה. ואם אין לך אמונה, מה אתה עושה עם אדם שאתה לא מאמין בו? בשביל מה אתה בכלל מקשיב לו? בשביל מה אתה בא לשמוע את השידור? בשביל מה? בשביל מה אתה עולה להר ציון? הרי אתה לא מאמין בו באמת. זאת אומרת, לדוד המלך למשל, בשביל לנצח את כל, את כל המלחמות האלה של המלך, שגם הוא נלחם פה, רטן אתה הולך בהר ציון, אתה דוד המלך, ואתה צריך להבין שהמלחמה היא רוחנית. אז מה קורה שם? אז דבר ראשון, זה, אז אמרנו שאם אתה, יש לך, זה נקרא המלך, המלך, הגימטריה יש לזה ספק. זאת אומרת שאתה מכניס את המלך לכסף שלך, זאת אומרת אתה עכשיו מוציא 1,000 שקל, היה לי את זה עם אחור אחד בשם, אחד שתרם כסף לציוד, וכולם פה מכירים אותו לפחות חלק, והוא החליט להתחרט. זאת אומרת, יש לו ספק. המלך נכנס לנשמה שלו, והוא ביקש את הציוד שלו בחזרה. זאת אומרת, דברים מטורפים, שאתה לא מאמין, זאת אומרת, הרי הוא לא יכול לקבל אותו חזרה, כי ברגע שהוא תרם לעילוי נשמת אביו, אז בשמיים הוא יצר מלאך. אני רוצה שתבינו משהו על תרומה. נתת את צדקה, נתת את צדקה, 100 שקל, 1,000 שקל, ברת המלאך. ברת המלאך. עכשיו, אם נתת מעשרות, ברת כמה מלאכים, ועוד חזקים יותר מהמלאך של הצדקה. אז עכשיו, הבריאה הזאת שיצרת מלאך, המלאך הזה כבר קמת, עכשיו יכול להרוג אותו,
אתה לא יכול להרוג אותו. זאת אומרת, אתה בזה שתרמת, שזה כמו אחד, אמרתי לו, תשמע, נתת עכשיו שנדליר לבית כנסת, איזה יפה של תורה. הבית כנסת לא הצליח לתלות אותו בזמן שרצית, או שהוא רצה גם בבית כנסת, כי יש משהו בתקרה שחלש, וצריך לחזק את התקרה, וצריך עכשיו לשים כסף לחזק את התקרה. אני אומר את זה כמשל. אז הוא אמר לו, תשמע, אני רוצה את השנדליר בחזרה, אתה לא תלית אותו בזמן ש... אבל זה לא היה דבר כזה. אתה ברגע שתרמת, או תרמת, אתה הכסף הזה, מלאך יצרת, בראת המלאך. הבריאה הזאת של מלאך, היא תשמור עליך. היא עולה, הולכת איתך לבנק הזכויות שלך לכל ימי חייך. ביום שאתה תגיע ל-120, ואין פה אף אחד שלא יגיע ליום הזה של ה-120. גם בזמן הגאולה הוא יצטרך לצאת ולחזור. עכשיו, מהעולם. זאת אומרת, ברגע שהוא יוצא וחוזר, אז קודם כל שנבין, אתה בראת המלאך בתרומה שלך, התרומה שנתת ונתת, הוא ישמור עליך לעולם ועד. שתגיע ל-120 או שתגיע לראש השנה, ונגיד שכל אחד קשל באיזשהו אבון או חטא או מעידה, קלה לפעמים. זאת אומרת, אחד נגיד אמרה או אמר לשון הרע חס חלילה על מישהו, או שהוא לא עשה משהו טוב או פגע במישהו. זאת אומרת, רף הזכויות שלו במוזניים הפך לחובות. מה מציל אותו? נגיד יש פה שני מוזניים, במוזניים אחד יש את המצוות שהוא עשה, והמצוות הגדולות ביותר מכל המצוות שהוא יכול היה לעשות, זה תרומות, צדקות ומעשרות. זאת אומרת, תרומה, צדקה ומעשר, היא בעצם לוקחת לך בשני כפות המוזניים זכויות. עכשיו, מה קרה? נגיד אותו אחד שתרם. אז הוא בעצם העלה, שום דבר לא נורמלי, קרמלה, זה הכל מונדס. עכשיו, הוא העלה את הזכויות לכף אחד, לכף זכות. בינתיים היו לו עבירות. עכשיו נגיד, העבירה הכי קשה שהוא יכול היה לעשות, נגיד להתחרט על מה שהוא תרם. התחרט נפשית, פנימית, לא היה לו, לא נתן את זה בלב שלם. זאת אומרת, הוא בעצם קיצץ למלאך שהוא ברא את היכולות בזה שהוא הגדיל מלאך חבלה. ואז ירד המוזניים של הזכויות שלו והעלה יותר מלאכי חבלה. עכשיו, אם יש איזון בין המלאכי חבלה שהוא יצר באבל פי וזה שהוא עשה דברים לא נכונים, אז בין אלה לאלה, צריכים להבין איך זה עובד בשמיים, כי רק אם אתה תבין איך זה עובד, אתה תדע איך לחיות עם זה. אתה היום כל מה שאתה עושה בעולם הזה, או תפתח את ספר קהלת שלמה, המלך הכי חכם בעולם, ואומר לך, תשמע, הכל אבל הבלים, אמר קהלת, אתה תעבוד, אתה תעשה מיליונים, יבוא מישהו, יירש אותך, ואתה לא יודע מי זה. ויכול להיות האויב הכי גדול שלך. כל מה שאתה עושה, תגדל בנים, תגדל זה, תגדל, הכל יכול להתהפך עליך גם בחייך וגם אחרי מותך. ויש כזה פתגם או משל שאומר, מתי שאתה, כשאתה נופל, אז אתה באמת מכיר את החברים שלך. אתה יודע מי באמת היה חבר אמיתי או חברה אמיתית. כשאתה הולך לקבל ירושה, אתה פתאום מכיר את האחים שלך. וכשאתה בזקנה שלך, פתאום אתה מכיר את הבנים שלך. בנות שגידלת ורוממת. הנה, התייחסו אליך כשהיית זקן. באו, הלכו אחר או שעניין אותם רק הכסף שלך. לא, אנחנו אומרים מוריד הטל, אבל זה לא להתבלבל, ישראל. זה מזג אוויר מאונדס לחלוטין, שבא מחום לקור, זה יוצר בעיה בחקלאות. מרכיב את הפירות, מרכיב את הירקות, לא גידול נכון, יוצר מחלות. אם אתה לוקח את הריסוסים שאתה אוכל באוכל, תשטוף עד מחרתיים את העגבניה, לא ירד ממנה הריסוס. אותו דבר בפטרוזיליה, ואותו דבר בשום הסיני, ואותו דבר ברוב האוכל המורעל שאתה, או מים שאתה, או את שותים. מורעלים. אחד, שתיים, המזג אוויר שאתה קורא לו מורעל. איך הוא מורעל? הוא יוצר לך יום אחד חום, אתמול היית במזגן,
והיום אתה בקור אימים. זאת אומרת, החום והקור, והיום בשביל ליצור את הקור הזה, הם היו חייבים, הרי כשהשמיים יפים, אז קר, נעים. אבל כשהשמיים מעוננים, הרי זה חממה. תראו, אני העליתי הרבה סרטים על זה, פשוט זה הפיסטוק מריץ את זה, אבל אם תגוללו אצלי בקיר, אתם תמצאו... מה זאת אומרת, אתה לא מסכים? אני לא יודע עם מה. מה זה בחיים לא יצאת מהארץ? לא הבנתי את התשובה. נו, אז מה זה אומר? שהמזג אוויר לא מונדס, שאתה ליד הנגב. יש לי את כל הטכנולוגיה הזאת שנקראת טכנולוגיית ARP, שמייצרים אותה פה בישראל, עם כל הקימוטריילים של המטוסים. הלכנו ושלחנו לטייסים עצמם, זה במושב, בשדה התעופה פה בעובדה, ובכמה מקומות שבו בעצם מייצרים לך את החממה הזאת. לא הבנתי מה הקשר, אתה ליד הנגב, מה אתה לא מסכים? לא הבנתי. והתכוונת אליי? למה אתה לא מסכים? בנגב שקר, זה לא בירושלים שיורד עכשיו גשם. זלעפות היום היה בירושלים בשעה 12:01. אם כרמל הירושלמית, והקור שיש עכשיו בירושלים זה קור מקפיא. החום וקור יצר לך את המחלה הזאת. נכון, הלוויינים של הסטארלינג. לא רק הם, אתה לא מבין כמה דברים מייצרים את הדבר הזה. הרי, תראה, תבינו. כשאתה, הרי מזגן זה המצאה שלהם, נכון? מזגן זה כלי נשק נגדך. הוא מקרר אותך בחדר, ובחוץ הוא פולט חום. יש מה שמאייד, הוא בעצם אוסף את הלחות שמעביר ומוציא מים. הלחות הזאת צריכה לתת לך חיות. עכשיו, כשאתה לוקח, לא קשור, לא הבנתי מה קשור הנגב, זה לא קשור לשיחה, ואל תענה את הדברים האלה, לא קשור בכלל. אנחנו פה, מי שלא מבין ולא יודע, מותקפים, ויש להם יכולת לשלוט, ויש לי מלא כתבות שהם מודים בזה, גם פה בארץ, שישראל מספר אחד בעולם, בהזרעת עננים. איך עושים את זה? איך הלוויינים פועלים? זה כבר אותי, אני הסברתי את זה ב-48, מה שנקרא, 7-8 שנים, העליתי סרטים, איך הם עושים את זה, 10 שנים, הבאתי חומרים מכל העולם. אתם לא מדברים פה עם איזה ילד, הלו, להתעורר. אתה גם לא, אני לא, אתה לא בר ויכוח איתי בכלל. מה קשור שאתה בירוחם והשטח פתוח? לא הבנתי. אתה, בגלל שאתה שם, אתה לא יודע מה נעשה פה, אבל אתה מתווכח עם בר. קודם כל אסור לך להתווכח איתי אם אתה... מכבד את הרבי, זה אחד, אתה לא יכול לא להסכים איתי גם בכלל, אם אתה קצת מבין בהלכות שלא מורים הלכה לפני רבו, זאת אומרת חייב מיטה, אני לא רבך, אבל אני אומר בחילת העניין, אתה לא יכול להגיע למצב של ויכוח בכלל, אם אתה נמצא כי אתה בלחיצת כפתור, יוצא לשידור של מי שאתה רוצה, יש לך מספיק רבנים, מספיק מלמדי עולם, תלחץ, טק, תעבור לשם, ואנחנו ידידים טובים, הכל בסדר. אבל כשאתה נכנס באמצע שיעור ואומר, אתה לא מסכים איתך, אז כאן חצית גבול, פרצת גדר. ואם לא תבקש מחילה, אז משמיים יעזרו לך. אנחנו לא נמצאים פה, אנחנו פה בשליחות אלוקית, אם לא הבנת. וכל מה שאני מוציא מהפה שלי, על כל מילה יש לי ראייה. אתה יכול לבדוק אותי איפה שתרצה. על כל דבר שאתה חושב שאתה יודע, ייקח לך שנים, כי אתה לא יודע מי אני, מה אני ומאיפה אני מגיע. זאת אומרת, לא להסכים איתי, זה אתה יכול. אתה לא להסכים, פשוט תלחץ יציאה ואל תהיה בשידור. זאת אומרת, אבל להגיד לי באמצע שידור שצופים בו ויצפו בו עוד אלפים של אנשים, להגיד... לא מסכים איתך, חצית פה גבול וקו אדום, ואני ירדתי מהסיפור הזה. בשביל
לא לפגוע בכבודך, כי אתה פגעת בכבודי. ולכן, ואנחנו לא ברמה כזאת של בין, אני פה מעביר שיעור, אתה צופה, עוזר, יכול לעשות מה שאתה רוצה, אבל הוא יכול לא להסכים. אני לא, אני מכבד אותו ולכן אני מדבר איתו, הייתי לוחץ על כפתור החסימה ואז הוא היה נחסם וגמרנו. זאת אומרת, אנחנו אף לא יודעים מי נמצא בצד השני. אם זה בוט, אם זה טרול, אם זה שליח, הוא יכול להיות בן אדם שמאוד מתקדם איתך בשיעור, אבל תאמין לי שמניסיון של עשרות אלפי שעות למדתי להכיר מי נמצא מולי. בעצם העובדה שיש כאן תעוזה, זה תעוזה וזה גם חוצפה, להגיד לא מסכים איתך, הוא לקח אותי עכשיו למצב של ויכוח או מיכוח. ופה, אתה כתבת, לא מסכים איתך. והחורף אתה כבר, ברגע שאתה עשית תפילה בשבת הגדול של אחרי פסח, זאת אומרת של, ביום של פסח השני, וקראת קריאת הטל, מוריד הטל, זהו נגמר החורף. והגשמים שיורדים באייר, אלו גשמי רפואה שהשם מוריד. עכשיו, במקרה הזה יש פה מלחמה באלוקים. אלוקים בפיהם נקרא אקלים. ומי שלא מבין איפה הוא נמצא, יש חוקים שחוקקו פה בחרטת כנסת למלחמה באקלים. מלחמה באקלים, זה ההתחממות הגלובלית, זה החוסר חמצן, מורידים פה עצים בשביל ליצור חוסר חמצן, מרססים 24/7 כל עץ רענן וכל דשר רענן, שתהיה מורעל בכל מטר ומילימטר מעוקב, שאתה שותה או שותה. אני כאן להציל את חייך. לא באתי פה להתווכח, להתמקח עם אף אחד. אם אתה לא יודע להגיד תודה למי שמציל אותך, ואתה עוד נמצא במצב של מיקוח או ויכוח בפרעסיה, אין לך מקום פה, אני מצטער. לא מכבד אותך ולא מכבד אותי, ואני לא ממשיך לדבר על זה. לא מתאים לך? תלחץ בכפתור, צא החוצה. אין בעיה, יש מלא שידורים בשעה הזאת, שידורים חוזרים, יש הבאבאו, ויש בבא ברוך, ובבא מומו, ובבא דודו, ויש הרבה בבות, ויש הרבה בשיחיים, לך דבר איתם. לכן, אנחנו פה לא נותן לאף אחד פתחון פה, במקרה של זלזול או להעליב, בשום פנים ואופן. נכון, אין חשק ללכת לבתי כנסת, כי בתי הכנסת הם בעצם מפוצצים בקהל שברובו, לפי פרשת השבוע שיבוא, יש להם אלוהי מסכה. אלוהי מסכה זה אלוהי מסך. הם כל היום בפלאפונים. הם כל היום והלילה נמצאים במסך של הטלוויזיה ושל כל הדברים האלה. זאת אומרת, על מנת שאתה או את תבינו שהמעגל נסגר עליכם, זאת אומרת, הכל עושה הבורא בסופו של דבר. זאת אומרת, הוא נתן להם רשות לייצר באקלים של היום את מה שהם, אקלים זה מילה ביוונית, אבל זה כאילו ביוונית, זה המילה אלוקים. הם מתערבים במעשה הבורא. זאת אומרת, הם מורידים גשם בקיץ. הם עושים חממה שבעצם יוצרת פה פגיעה ברפואה של כולנו, בהתקררות, כי זה נקרא להתקרר, והיא גם קורית ב... כמובן שבאזור הנגב, שיש פחות אוכלוסייה, הם פחות מרססים, אבל הם גם מרססים. אבל בעיקר באזורים של המרכז, ירושלים וכאלה, הם מרססים מלמטה ומלמעלה. יש פה מפעלים שמייצרים עננים. אתה למשל חשבת שרידינג מייצרת חשמל. אז שימו לב לשקר הגדול. רידינג מייצרת עננים ולא חשמל. זה השקר הגדול.
אבל לא רק רידינג, יש פה מפעלים שמייצרים בארץ את אותם עננים. יש בדרך לירושלים, בכביש אחד, תסתכלו ימינה, תראו עננים שמיוצרים חוץ מהרידינגים, תראו את המטוסים שכל הלילה הולכים וחוזרים, ויש רכבים מיוחדים שבאים ועומדים ומייצרים כל אחד את התפוקה באמצעות חומרים כימיים ובאמצעות לוויינים, שזה כוח חשמלי. אין לי כוח עכשיו לחזור, אני מדבר כבר כמעט 3 שעות, ומי שלא רואה, שייכנס פשוט לדף הבית שרשום חיים עיקר, ויגולל ויגולל, ילך אפילו לשנה שעברה, ואתם תמצאו שם את כל החומרים שאתם צריכים בשביל להבין איך העסק הזה פועל. עכשיו, מיץ ענבים חייב להיות, את יכולה לקדש עליו כעיקרון, אבל היין חייב שיהיה בו טיפת אלכוהול. וניתן לעשות, להוסיף טיפת אלכוהול, זאת אומרת, את קונה אלכוהול ושמה את זה, ובמינון המסוים, תסתכלי, כתוב איך יש בפיסטוק ובכל המקומות, איך מכינים יין או מיץ ענבים ביתי, שהוא גם קשר לברכה. אנחנו, בעזרת השם, אחד הדברים שרציתי להקים אולפן, הוא בעצם, אולפן זה לא שאני אשדר עם תפורה, אולפן זה בעצם לעלות במשך ימים שלמים, מערכות ואנשים שילמדו אתכם איך עושים בבית כל דבר ואיך נזהרים ואיך לא נפגעים מהמערכות של החוץ. היום כמעט שאתה נכנס לסופר אתה מותקף ומועל, כולל מוצרי החלב, הביצים שמפוצצים באנטיביוטיקה. עדיף לחפש לולים עצמאיים קטנים ולקנות שהביצה, איך אתה יודע שהיא מפוצצת ברעל, היא צהובה. ביצה אמיתית צריכה להיות כתומה קרוב לאדום, כתום לחמר. הביצים הצהובות הן סכנה לחיים שלנו, וזה רוב הביצים שנמכרים. עכשיו, נתתי לכם רק דוגמה אחת, או הרבה דוגמאות, על השמן זית, על כל המיצים שנמצאים, כתוב לך 100% מיץ, תתחיל לחשוד. כל דבר שיש בו חותמת של משרד המחלות, תתחיל לחשוד. העופות מוזרקים, באמצעי בהורמונים, באמצעי גדילה. זאת אומרת, כל מה שסובב אותנו, גם הדגים, אם אתם חושבים שאולי זה בקשרות פחות בעייתי, זה נכון, אבל הדגים עצמם מורלים. אין במזון שמכניסים לדגים, זה היום דגים, רוב הדגים דגי בריכה, ולא חייב מחיטה, אלכוהול רגיל, הוא עשוי מכל הירקות שאתה מכיר, הם עובדים פעולה של תסיסה, ואחרי התסיסה הם הופכים לחומר חריף. זה יכול להיות לימונים, זה יכול להיות צעדר, זה יכול להיות המון דברים, לא רק חיטה. חיטה היא לא היחידה שמייצרת את האלכוהול. אבל טוב, פה יש הרבה ידע שצריך להעביר לכם. להעביר לאנשים בכלל, אבל הזמן קצר, כבר השעה מאוחרת. כבר הגענו ל1:15. אז אני, בעזרת השם, ימשיך את השיעור הזה בעזרת השם מחר, או שתגיעו ביום רביעי מחרתיים להר ציון, ושם נמשיך את השיעור בעזרת השם, ימצא השם, ותקבלו את כל הידע, כי יש הרבה דברים שרציתי להעביר, אבל בגלל שנושא חופף נושא, אז אנחנו נסיים פה את השידור הזה, ולוקח לי המון כוחות, אל תחשבו לקחת 3-4 שעות לדבר, זה לא פשוט. ואתם יודעים שפה אני לא קורא מספר, והכל נותן לכם ידע, הכל בשביל להציל אנשים. וניפגש בעזרת השם ביום רביעי בהר ציון, והשם ישמור על כולכם ויעזור לכל עם ישראל. לילה טוב לכולם, וכל הברכות שיש, תודה.